אני רק רוצה את זה וזה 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 וזה, ובינתיים אתם יכולים להגיד למה אתם פה ואיך ומה אתם עושים פה. אלעם, צא לדרך. אנחנו אחרי שיצאנו מהשער הנחמד שצריך לצעוק כדי לעבור בו, הגענו לקומה השישית, שם דיברנו טיפה עם הגמדים, התעדכנו במה קורה, נפגשנו עם המלכה אדריל שוב, ועלינו חזרה למעלה. מלכה הדגולה אדריל. כן, אחרי שאנחנו כמובן בחדר המלכה שם כמה זמן, כשעה, כדי להרוויח את ברכת ההר להגן עלינו. נכון, יש לי גם טמפ HP. כן, יש 10 טמפ hit point לכולם, חוץ מרגנר שיש לו 20. יש לו 20, נכון. נכון, אז למה לא רשום לי את זה? כי אתה שכחת לכתוב. כנראה שכחת לכתוב. אחרי שעלינו למעלה, הלכנו לבקר במקדש של איזה אל המסחר ששכחתי את שמו. כדי להשתמש שוב במכונת החלומות. זה המסחר היה? אני כבר לא זוכר. לא, זה גונד, הוא סוג של האל של המייקרס. של היוצרים, נכון. שקוראים לו גונד. נשתמש במכונת החלומות שלו שוב, כי רצינו לבדוק משהו, ראינו שאי אפשר להשתמש בה, זה לא פועל. ואז רגנר ברוב חוכמתו ניסה להשתמש בלחץ המבטל השתלטות על שיר. ותוך כדי הצלחה רצינית, למרות שהיה קשה להטיל אותו, אפילו נדרש איזשהו, נראה לי איזושהי זריקה מצד שחר בשביל לוודא הצלחה, הוא הצליח. Yep. והתחברנו שוב למכונה ומצאנו את עצמנו בעולם אחר, שאירן כנראה יעביר אותנו לשם עכשיו. וואלה! אז כן, אני אחזור על התיאור שכשאתם עומדים, אתם נראים כמו... אתם עומדים על מקום שנראה כמו גומחה באיזשהו הר. האזורים שחסומים בסוף המפה הם באמת חסומים על ידי קירות ערפל. אתם רואים את היצור הזה, הוא נראה קצת יותר גדול מפעם שעברה. עומד פה מולכם, towering over you. אתם עומדים על מה שנראה כמו איזה רונה חרוטה על הרצפה שהיא נראית איפשהו באמצע בין אבן לקריסטל. יש סביבכם ארבעה עמודים, עוד אחד מאחוריו, ועל הקיר שמאחוריו נראה משהו שנראה כמו פרצוף, וגם אם אתם מסתכלים על זה אתם שמים לב שחלק מהקירות נראים כאילו זה באמת אצבעות מאבן פשוט מחזיקות משהו, וזה חלק מהקיר. וכן, מורכפים פה מה שנראים כמו שישה ענקי שערה. שישה? שישה. לא היו ארבעה? לא. הם התרבו בזמן שלא הסתכלנו במהלך השבוע. שזה מצחיק, כן. רק בא והוסיף לנו עוד שתיים. שזה מצחיק, אני בדיוק שמעתי... בסוף ההרפתקה, הוא אמר, אני לא אגיד לכם לא, בסוף בוא נראה אותם, והנה תראו. אני זה מזכיר לי, כי אני בדיוק ראיתי היום מישהו מדבר על איך ששיחקו D&D פעם, שבפעם המשחק היה מתקדם כשלא היית משחק אותו, והדמות שלך הייתה יכולה למות בין סשנים. כן, כל זמן שלא היית משחק, זה הזמן שעובר בעולם האמיתי. כאילו אם לא דאגת לעצמך לאוכל לשבוע הקרוב, זה שבוע שהדמות שלך פשוט נחה ולא עשתה כלום. זה נשמע כל כך מטומטם. כן, להבהרה, הענקי שערה האלה נראים כמו, הם נראים כאילו עשויים משערה, כמו כל אחד מהם הוא איזשהו טורנדו של רוחות מסתובבות שנראה בצורה כללית של ענק. האם הענקים האלה נראים שהם בסערת רגשות? לא. הם באמת, הם נראים אטומים כאילו אין להם שום רגשות בכלל. אתם מוזמנים לגלגל יוזמה. חשבתי שהקטע שלה, בדיוק דיברנו היום גם על איך אתם אומרים תגלגלו יוזמה, אני מסמן את הדברים, מפעיל אינישטיב טיים, ואתם אמורים להבין את הרמז. אתה גם יכול להגיד קליקטי קליקטי יור בוטגו טקטי. אוקיי, זה לא אמור להיות פה. וגם השלושה או עד ארבעה ענקים האלה לא אמורים להיות כאן בכלל. זה בסדר, זה בסדר. בסדר, אני לא חמדן, אלעם. מבחינתי להעלים שלוש ארבע. ממתי? זה בסדר. מי אתה ואיפה שחר שנחת אותך? היי.
וזה נראה לי גם בסדר. אוקיי, אז יש טיפה פחות בלגן באינישטיב טרק ממה שחשבתי. אוקיי, בכלל גלגלתם? אני לא רואה מישהו שלא גלגל, דסטיני, רגנר, אבא, רוס, שיר. אוקיי, אז למה הוא סופר לי ראונד 1? תתחיל מ... שהוא לא יספור לך ראונד 1. תתחיל מ... מההתחלה. אוקיי. דסטיני ראשונה, וכן, כשאתם רק מופיעים, אז כבר הוא מצביע לכיוונכם עם האצבע שלו. הוא גם נראית כדמות שחורה, שקשה להבחין בתווים הספציפיים שלה, ועננים של אשן שחור ככה נדפים ממנו פה לשם. הענקים נראים כאילו פשוט עומדים שם, סטויים לגמרי, אם הם לא הייתם רואים את הקווי שערה, כנראה שאני חושבים שהם עשויים מאבן. והוא בא להצביע לכיוונכם. היי, אירן, אתה שינית את המבנה, הם היו שלושתם בקו אחד. נכון. זה לא הוגן. כל הדבר הזה לא הוגן. זה נכון. כן, זה כל העניין, שחר, זה לא הוגן. עכשיו תביא לדסטיני להילחם. כן. אוקיי, אז אני מטילה על שיר Protection for me evil and good. כך שרגנר יכול להוריד את הקונסטרשן שלו. אוקיי. תודה. ככה. קונסום ספל סלוט. And that's it for now. כן, אוקיי. העברת אור? כן, אז רגנר. אוקיי, בסדר גמור. I shall cast upon him. This. רגע. אוי, עוד פעם הוא צריך לשנות את ההגדרות של ההאב. עוד פעם משום מה. כנראה בגלל כל הריסטארט. כן, היו קצת בלגן. בסדר, אנחנו נחיה עם זה. נחיה עם זה. אוקיי, אז בינתיים I shall cast upon this fiend Sunbeam. Sunbeam. May the dawn take you. כן, עכשיו רגע, אני מקווה שאני מטיל אותו לכיוון הנכון. לא, גד, לא, הוא הולך לרצח את כולנו. אולי, אני עדיין לא החלטתי. אני מאוד מקווה שאתה זה בכיוון הנכון. אפס אפלייד? למה אפס אפלייד? אתה יורה את הקרן שלך ואתה רואה שזה אפילו לא מזיז לו לרגל או ליד, זה פשוט עובר דרכו, זה עובר דרך הענן שערה. זה עובר דרך שניהם? כן. בלי שום השפעה. אוקיי. לא, בשני זה פוגע. לא, אמר שזה לא פוגע גם בשני. ערן, אמרת שזה לא פוגע באף אחד מהם. נכון, זה פשוט עובר דרכם כמו כלום. אוקיי, אגב, אני מזכיר שזה אור יום. כן. אוקיי, בסדר גמור. אז זה היה תורי. מוזר. אוקיי, שיר. ערן, אפשר לגלגל על זה אגב רליג'ן או משהו? כן, אפשר לגלגל על זה משהו? גלגל רליג'ן. אוקיי. 24. שנייה. זה אמור לעבוד. אוקיי. ברור שהוויזרד יצליח יותר ברליג'ן מהקלריק. לא כיוונתי איזה כמאנסטר פיצ'ר. הוויזרד של הפעם. לא, הוא לא חכם יותר, הוא אינטליגנט יותר. יש הבדל. אלם, ממך הייתי מצפה ליותר. כן, אלם. אני מצטער. ואני רוצה גם את זה... משום מה, אם, לא, אם הדברים האלה לא מכוונים כמונסטר פיצ'ר, אז הם לא מופיעים לי ברשימה. זה מופיע, זה מופיע. אוקיי. אז עכשיו? לא, משהו מוזר. כן.
מבחינת רגנר, אתה בחלום. All the usual rules are off. כל דבר פה יכול לעבוד או לא לעבוד, אין לך מושג. לגבי אברוס, אתה, אולי גם בגלל שאתה מכיר סותר את היצור הזה, אולי שמעת עליו יותר, הוא מתמרן את החלום כרצונו. הוא עושה פה מה שבא לו. אבל גם, אבל לכל חלום יש נקודת תורפה. אוקיי. שיר, הוא מתמרן את החלום איכשהו, ואת היחידה השנייה שיכולה לתמרן את החלום הזה, אז תתמרני את זה ככה שהוא גם יהיה חלש אלינו? לא יודע, אבל הוא גם ככה חלש. הוא לא! הוא לא חלש! זה לא עושה לו כלום כרגע. בטח שכן זה עושה לו. שיר? זה מה שהיא מנסה לעשות, אברוס, אם לא הבנת את זה. כן, ראית. חשבתי ששיר השתגע לגמרי. גרייט. בליב! הבנתי. אוקיי, יש פה משום מה הוא לא מראה... לא. התוסף שמראה לכם תורמי לא עובד עכשיו. תור אברוס. אוקיי. חשבתי שיש עוד זמן. טוב. כן, אתה רואה את האינישטיב, בתור שחקן אתה רואה את האינישטיב, אבל אתה רואה שמת הענקים פשוט עומדים שם ומחכים למשהו. שור? אוקיי. אז אבא עושה להסתכל. שלוף מגילה, והוא כזה גד, דמת. והיצור בעיקר כזה. I hope it will work it. ו... יעשה על עצמו true polymorph ל... השם של זה זה אדולט קריסטל דרגון, ככה טבע. אוקיי, התחלתי לארקנה. כן, בבקשה. אוקיי. לפחות לא הטלת גרוע. כן, היה לי 20%. למזלי, לא נפלתי ב-20% האלה. אוקיי. Change into adult crystal dragon. בוא נראה. Keep... אוקיי, תזכיר לי איך זה עובד, השינויים הם מוחלטים? מוחלט, כן. לי... אני לא שומר על הסטטים. כל היכולות, כל הדברים. אוקיי, אז... בינתיים אלון תתאר למי שלא יודע איך זה נראה. איך זה נראה? איך נראה דולט קריסטל דרגון. נראה כמו דולט, כמו קריסטל וכמו דרגון. בדיוק. איך ידעת? טוב. ניחוש. אז... אוקיי, אני מקווה שזה יעבוד. הצבע שלו קצת מוזר, זה כאילו צהבהב כזה, אבל אתם רואים דרקון צהבהב שיש לו קרן גדולה מאוד על האף, ויש לו המון המון קריסטלים כאילו, שנראים כאילו הם כאילו נראים כאילו הם תקועים במקום, אבל הם לא מחוברים אליו, פשוט מרחפים סביבו, מוכנים לדקור את מי שיפגע, וכנפיים גדולות עם מה שנראה כמו ציפורניים שחורות שכאילו יוצאות מהם. And he look very fun and very angry. באמת? זה הגודל? לא גדול יותר? huge! אתה צריך להבין כמה המפה הגדולה. That's what she said. כן, כן, אוקיי, סבבה. אז כן, אוקיי. ואז אני מסתכל על היצור הזה ואומר לו, You will die tonight. ואני משתגר 60 פיט באוויר. אתה משתגר 60 פיט באוויר. Right, psychic step. psychic.
הוא עדיין מסתכל עליכם ואתם רואים את הגוף שלו כזה, אז אתם חושבים שזה יעזור לכם? Yes, that's exactly what I'm thinking. איך אני משנה פה את הגובה? אותו דבר? לאט ובזהירות. איפה זה? אני לא רגיל לשנות את הגובה, אז תן לי רגע. גובה זה, זה? הנה, כבר שיניתי. ואיך אני אדע לעשות את זה? פה בצד. בבא, אוקיי. אני רוצה שזה יהיה דולק כל הזמן, כדי שתראו מה הולך פה. ואני זז לפה. למה זה נראה מוזר? אז אתם רואים את הבר שנמצא מתחתיו? כן. מומנטום? מומנטום. אוקיי, שיר? כן. Do your thing. אז הוא מסתכל לכיוונכם, ואז הוא עושה, הוא פשוט מרים את היד לכיוונכם, ועושה... Alright, הוא זז, ולכן הוא מעצבן. אין 60 פיט באוויר וימינה. אז מה שהוא עושה זה מולטי אטאק. 3 enervating focus, ו... לא, רגע. ב-60 פיט אתה קצת מחוץ לטווח של ה-enervating focus. קצת. אז הוא יעשה את זה על שלושת אנשים של הריספר. על שיר, אחד. דמת, היינו צריכים לזוז. אמרנו... למה לא זזתי? מה זה? שחר, יש לך דף וורד! אני מזכיר לך שאני לא לוקח נזק מנקרות, כאילו קריטי. אתה לא לוקח נזק קריטי, אז אז... תחזיר לעצמך 48 ואני גם ככה לוקח חצי, יש לי רזיסט. כמה נזק זה היה בלי הקריטי פשוט? 30, אז מינוס 5, תודה. ו-make a constitution saving throw. רגע, הוא לא אמור לתקוף בחיסרון בגלל protection for good and evil? תזכיר לי איך זה עובד? Creature Aberration Celestial Elemental Fae Fiend and Undead, תוקפים אותה בחיסרון, יש לה... היא לא יכולה להיות Charm or Frightened, וזה. אז... זה יוצא 26 במקום, אז פשוט לא... אז זה עדיין מעל שילד, כן. אז זה פשוט לא קריטי. שנייה. אוקיי, אז בבקשה, Constitution Saving Throw. Constitution Saving Throw. אני צריך לוודא שהאורה מופעלת. האורה מופעלת כי זה סצנה קרובה. 29. וביתרון. זה ביתרון? נכון, זה ביתרון. אבל 29 זה מספיק. אז... רגע, זה לא עוד נזק, אני לא יודע למה הוא רוצה שנעשה עוד נזק. תגיד לו לא. אמרתי לו לא. No damage... הוא לא אמור לעשות את זה בכלל, הוא לא אמור לעשות את זה בכלל. ואז כמה נזק חטפת בסוף? 15. אז תוריד את המקסימום שלך ב-7. לא, ב-3. ב-3, אוקיי. כן, ואז הוא עושה את זה על רגנר, ומחתי, ועושה את זה על דסטיני, ופוגע. תחליטים לעשות שילד או לא. אוקיי, אז הוא עושה 29 נקרוטיק וגלגלי קונסטיטושן סייבינג ת'רו. יש לו שילד? זה כישלון. מה ה-DC? מעל 19. 21, פאקינג. כן. כן, זה קצת מורכב, אז תנו לי רגע, תנו לי אם זה לוקח קצת זמן. איבדת 29 מהטמפורי היט פוינטס, נכון? וזה
טמפורורי. זה ירד מהטמפורורי. אוקיי. לא, אז עדיין מוריד. אז 29 לחלק לחצי זה 17... לא. להביא לך מחשבון. זה 14 לחלק ל-2 זה 7, אז 7 מהמקסימום hit points. ואז הוא משתמש, הוא לא משתמש בזה כי אין לו את התוכן של זה כרגע, אז הוא, למה אתה לא עושה את זה כמו שצריך? טוב, אני אחזיק אותך פה בצד. שיר קיבלה reducing maximum hit points. אוקיי. אז הוא משתמש ב-Unleash the Giant. אגב, האור יום לא עושה לו שום דבר? כלום. כלום. אתם רואים... כלום. שזה לא עושה לו כלום. אתם רואים גם את ה-Wisps of Smoke קצת נחלשים, נהיים יותר ספורדיק, והענק הזה... מי זה הענק הזה? רגע, אני אביא אותו לפול סולידיטי. אתם רואים שהוא קצת נהיה מוצק יותר, נהיה יותר כמו ענק עם שערה סביבו ולא סתם שערת ענק, והוא כזה מרים את הגרזן שלו להיות מוכן. ו... פלופ פלופ, יוצאים שני החברה האלה. פשוט פלופ פלופ מהפילר. ואתם אמורים לראות משהו על הפילר הזה האלה, מוזר שהוא לא מכניס את זה. I want you to show at all times. לא. אני יכול להטיל על עצמי גיידן. זה יעבוד? כן. אוקיי. זהו, תושיר. שיר מסבירה בצורה מאוד מאוד ברורה לכולם ומפורטת למה הענקים הם בכלל סתם מיראז'ים ולא יכולים לעשות לנו כלום. אומרת שזה פשוט אשליות. אוקיי. היא משכנעת את עצמה בחלום שלה וננסה לשכנע את האחרים בו זמנית. persuasion stam. Ah, ken, ha sunbeam shut korel. Ah, line ze lo nishar. Ken. And line lo nishar, nkhon, aval yesh or she hila shel or mimeni. Ten li charisma check. Check. Ah, khaf sheli koev. Lama shakha koev? Ke yesh shel peitza. האם זה כישלון? כן. מניח שאתה צריך 21. איי איי, אלם, למה אתה מגלגל גרוע? כי... אם הייתי מגלגל גבוה זה לא היה כיף. אתה מבין שלכל הקרב הזה תלוי בך שתגלגל טוב. זה כמו שאנשים אוהבים לשחק דארק סולס. כן, הנה, שיר תטיל על עצמה במקביל. לא, דארק סולס זה קישורים בלבד. פה זה מזל. כן, אבל הנושא הסדומזוכיסטי. שירת אותי על עצמה לחש נחמד. אוקיי. ו-Quick and Action. כי אני מניח שזה לקח לי את האקשן, אלא אם כן תגיד לי אחרת. כן. כן. היא בסדר פה נכון לעכשיו. זה ליד דסטיני, זה המקום הבטוח. עשית שטיף טוב גלגלתי. הוא עוד לא כרגע נתור דסטיני. אוקיי, אני צריכה נראה לי לסמן אותו קודם. שיגלגל אינטליג'נס סייב.
שנייה. לכתוב לעצמי הערה. Psychic Lance. Psychic Lance הוא ספציפית על מטרה. At a creature that you can see within range. 22 DC, 22 הוא מצליח. אם הוא מצליח... אז הוא לא אינקפסיט. Creature takes half damage. אוקיי. שיר מטילה על עצמה את השריון קרח הזה. גדל סביבה ודסטיני שאני חושב שגבוהה ממנה באיזה שני ראשים. תקנו אותי אם אני טועה. דסטיני גבוהה? כן, זה תלוי, זה שיר לרוחה ודסטיני גם, לא, כמה דסטיני? 30 מטר, כן, 30 סנטים על שיר. אז היא סוג של גם מצביעה, היא לא מצליחה לחוות בשביל זה, ואתם רואים פולס של אנרגיה, ריפל בחלל, יוצא ממנה מעל שיר, עובר דרך היצור ופוגע בעמוד שמאחוריו. שהוא נסדק קצת. אין לנו סיכוי מולו, שיר את חייבת להוריד אותו. אוקיי. So our only hope is sheer. אוקיי. תזכור את זה. אני מאוד משעשע אותי שאתם מאמינים בקוביה שאני מגלגל. זה מה שאנחנו מאמינים. אני לא יכול אפילו לעשות את הגיידנס של הדרקון, כי זה קונצנטריישן. צק. נראה לי שעברתי את התור? כן, תור רגנר. סימן את רגנר בתור תור. אוקיי, אז אני אעשה רדי אקשן להשתמש בסאנבין שלי אחריה. אתה כבר לא צריך... אתה צריך את הקונסנטרייטינג על הסאנבין, כן. אז מה אתה עושה? בעצם... זה בסדר, לא, זה בסדר. להשתמש באקשן לא מבטל לך ריכוז. זה רדי אקשן על ספל. זה להשתמש באקשן ש... כן, אבל אתה לא מטיל ספל, אז אתה יכול. זהו, זה בדיוק מה שאני שואל. אוקיי. סבבה, זה מה שחשבתי, אז אני עושה רדי אקשן. אנחנו לא יודעים אם הענק הזה יכול להיפגע או לא, רק אומר. הענק יכול להיפגע בינתיים. יש את הענק מאחוריו שאולי אתה יכול לפגוע בו. אוקיי, בכל מקרה אני עושה רדי אקשן אחרי התור של שיר. אולי יש לי סיכוי לפגוע ביותר מאחד. אוקיי. אז אני עושה רדי אקשן לסאנבים אחרי התור של שיר. רגע. אתה עושה אחרי התור של שיר? כן. אתה יודע, בתקווה שהיא תצליח לשנות משהו בחלום. בסדר. טוב. אין לי מה יותר מנה לעשות כרגע. אוקיי, אז היצורים החמודים האלה, אחד בא אל שיר, ומנסה לנשוך אותה. אגב, ערן, אתה רואה את הרדיוס, נכון? עשיתי איתו... עשית ספירט גרדיאנס. לא, לא. זה האור. זה האור. אוקיי. זה הדיילייט. זה סאנלייט יותר נכון. דיילייט? הוא לא יותר גדול? סאנלייט, סאנלייט. סאנלייט. אתה אמור להיות 20 ועוד 20? או שזה רק... לא, 30 ו-30. מה עשית בשביל זה? הסאנבים. הסאנבים? כן, אתה מטיל סאנבים. או נדבקות לך שאריות של שמש על הידיים? זה לא שנדבקות לך שאריות של שמש, אתה מחזיק תכלס מיני שמש. זה אמור להיות 60, לא 30. כן, זה אמור להיות 30 דים ו-30 ברייט. אוקיי, אז רגע. זה 60 סך הכל ו-60 רדיוס. זהו, אז כיוונתי, זה לא טוב.
כן, הבנו. הנה, אני אשם את הכן. אוקיי, אבל היצור הזה עדיין בא לנשך אותך. בית! כמה בית? 12 בית. 12. האור לא מפריע גם להם. זה לא... זה כן. אוקיי, שחר, זה אמור להיות עד לפה. אוקיי, הוא יעשה... בליזרד סרג' והוא פשוט רץ דרככם וכן, יגיע עד לפה הוא רץ דרך הצל הגדול רץ דרככם ועושה אקס אטאקס נגד כל אחד מכם אז אייס אקס נגד רגנר ו... אוקיי, אני... רגע? כן, לא, זה גבוה מדי, אני זרוק קונצנטריישן. לא, לא, זה DC 10 בול. נכון, בעצם. DC 10. כן, אם זה 10 זה לא משהו. אתה מצליח דסטיני, אתה מצליח אוטומטי פלוס. ואז אחד על שיר, ואחד על דסטיני. 28, משהו כזה בין. אני רק רוצה לציין שהקרב הזה התחיל בזה שרן מגלגל עליי קריטי. יס. לא, הקרב הזה התחיל מזה שהטלתי קסם רמה 6 שלא עשה שום דבר. אני מזכיר לך שאני הטלתי קסם רמה 9 שאני מניח שלא יעשה שום דבר. אבל אתה כבר ידעת, לא היית חייב לעשות איך שראיתי שאני עשיתי משהו וזה לא... כמו כן זה, אז תחליטו מה כל אחד מכם עושה. מיניוס מרדלה, מסטרו דיידור פול פרון כן, והחברה האלה פשוט יפלו זה נחשב נזק שהוא עשה בשביל ארמור אופגטיס? בוא נקרא איך ארמור אופגטיס כתוב לא, זה מתי שפוגעים באימילי אתה אבל הוא פגע בך מילי, לא? כן, הוא לא? לא, הוכתי וזה גם לא מילי אטק בסדר, הגרזן זה מילי אטק גרזן זה מילי אטק, אבל הוא הכתיק. לא, אני מדבר על הקראש אנדרפוט. אבל הוא דורך עליך, איך זה לא... זה לא מילי אטק. זה אפקט אחר. יאללה, כמה אנחנו שורכים שאירן יגלגל נמוך? אירן, יגלגל את הנזק. אוקיי, אז כל השאר נופלים פרון, שיר מחליטה לספוג את הנזק. יופ. כן. 13. טיפה גבוה, אבל לא נורא. ניקח 13. האמת, אני אקח גם את הנזק, עדיף לי מאשר ליפול פרון ושכולם יוכלו לתקוף אותי כאן. אוקיי, אז קח 13. לקחתי. ו... כמה זה עלה לך? 13. עלה לו 13. וזה מה שהוא עושה בתורו. הוא לא, ואברוס. הוא לא. אברוס הדרקון. טוב. אל תשכח שאתה עדיין אינטליגנטי ויכול לדבר בתור דרקון. נכון, אני מדבר. חושב מה אני יכול לעשות כדי לעזור. מה היכולות שלך, דרקון? חשבתי שבדקת את זה לפני. בדקתי! היי! רגע, אני רק אבדה. רד לאכול ענק בדי. יש לו צ'יין שייפ, למרות שאני לא יודע אם זה עזור לך. להפוך להיות... כן. אין לך לר ואין לך ריג'נל אפקטס. לג'נדרי, גם. רגע, זה לא כולל לג'נדרי אקשנס? לא חושב. לא. תמצא, אני אניח שכן, אלא אם כן תוכיח לי אחרת. אוקיי. אני עכשיו מוציא את השורה. אם אתה מוציא לחש דרגת 9, שהוא הגרסה הכי גבוהה של שינוי צורה, you can get your fucking legendary actions. אז בוא נעשה את זה house rule, אבל... גדול זה לא. בוא נראה. טוב, אני אסתכל על זה עוד מעט. טוב, בוא נראה. אני... יכול לכוון. אוף. פה
באמת. זה עף לי בצורה מוזרה. טוב, אני אעוף לפה. כן, נכון. אני ארד... מה הגובה של הענק? הוא... huge, 15 פיט. נגיד יש לו עוד 15 פיט, אז אני ב-30 פיט אני כאילו אמור להיות לדעתי בזה שלו. 35. כדי להיות... הצלחת? שנייה... אוקיי, ואני אסתכל עליו ואגיד... לך, קיביני מה אתה ענק, ארור. אתה מתיר עליו קומנד? שאני בא להגיד, לא, לא, שאני בא להגיד ענק ארור, פשוט יוצא לי. אז אתה משתמש בסינטלייטינג ברס? כן. אוקיי, זה 60 פוט קון. תראה לי איפה הוא פוגע. Taking 98 radiant damage on a fail save or half as much on a successful one, then you gain 15 temporary hit points. אתה מניח הטמפלייט? כן, אני רק... לא רואה פשוט, אז... אולי נחליש קצת הצהוב הזה? נו, לא... טוב, הרן, האמת אני לא מוצא שום מידע על ה-Legendary Actions, למרות שהייתי בטוח שאי אפשר. אני לא ראיתי שום דבר נגד זה. זה רשום All is Action, אז יש סיכוי שכן. Game statistics, including mental abilities, replace statistics of new form, it retains alignment and personality. Assume the hit points, blah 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 blah. Limited in the actions it can perform by the nature of its new form, it can't speak, cast spells, or take any other action that requires hands of speech unless the new form is capable of such actions. Gear molds, blah blah blah. זהו. אני הייתי אומר, all actions are available. Okay, yes, I can. Legendary. Oh, nice. זה יכול להיות מעניין. אוקיי. אז אני לא מצליח לעשות זה עוד פעם, אבל... מה קרה? ננסה לסדר את ה... כן. אוקיי, רגע. או, נראה טוב. אוקיי. אז... פוף! אני מניח שאתה מכוון את זה כלפי מטה. כן. אוקיי, אתה מכוון את זה... ראיתם את הסרטי גודזילה הטובים, בעיקר המצוירים החדשים? הם כל כך טובים. אז משהו כזה פחות או יותר מהפה של הדרקון כזה לכיוון למטה, אנרגיה זוהרת. הענק הצליח אבל עדיין חוטף 18. רגע, זה האקסייטינג. האקסייטינג לא חוטף את הנזק הזה כי הוא עדיין לא באמת בו. תשעים ושש, כן, אז הוא לא באמת חטף נזק הזה כי הוא לא פה. לעומת זאת, הנייט ווקר הצליח, היצור המסכן הזה מת, ולכן אתה רואה שהקרן הזאת עוברת דרך העמוד שליד, וגם קצת סודקת אותו. ואז אתה רואה שהיצור הגדול... שמה לך עין. אוקיי, מעניין, חבר'ה, העמודים האלה... do something. So... סבבה. attack, use, I don't know. שירן, בקש אחרי רגלר, איך הכי טוב לרסק את העמודים? אני נותן לה את השיטה שכל גמד מתחיל כשהוא לא... כשהוא, אתה יודע, לפני שהוא הולך לישון מספרים לו סיפור לפני שנה על איך מרסקים עמודים. נו? נו, מה הסיפור? אוקיי, אז לוקחים את העמוד ואז הורסים אותו. הסוף. זה היה מאוד חדשני ו...
חינוכי. אבל שלא הבאת משהו, ששיר יכולה להפוך לאמיתי בחלום שלה שחר. אוקיי, לוקחים, פיין, לוקחים איזשהו מקוש, עדיף אדמנטייט, או משהו חזק אחר, ומתחילים להרוס אותו מהיסוד, מלמטה, עד שכל המשקל מלמעלה מכביד עליו וגורם לו ליפול. אני מקווה שלא הורדת את המקוש האדמנטייט מדף הזמות שלך. אני לא... אני... לסחוב אותו. אני מאמין שהוא עדיין עליי, לא מכרנו אותו לאף אחד. יופי. אוקיי. בוא נראה. כזה קצת על הענות. אוקיי, תורו, נכון. הוא לא כרגע... רגע, ערן! מה? זה סוף תור של יצור אחר! לא, הוא טכנית עוד לא משחק. הוא פשוט שם. תורו, אם לא טועה, רק שיר קיבלה רידוס מקסימום היט פוינטס, אז הוא מקבל פלוס אחד מומנטום. ו... אין לו מספיק בשביל זה. זה לא מעניין וזה לא מעניין. אז הוא שוב יעשה enervating focus על שלושתכם. זה למה לא נופלים פה? שכחתי את שיר. שכחתי בחיסרון. בסדר, אז הוא מחטיא בכל מקרה. ועוד אחד על רגנר, ועוד אחד על דסטיני. נה. זה פוגע. אלא אם כן היא משתמשת בשילד או משהו. I will use shield. מביא אותך ל... יש לך? אחד. יש לך את זה בטבעת או משהו? טבעת עלייך כאילו? לא, יש לי את זה ממשהו מהדברים המיוחדים. איפשהו בפיצ'רס אנד טרייטס. רגע, צריך להיות כתוב על מאיפה זה מגיע. כן, צריך לדוק מאיפה זה מגיע. שילד... שילד? אני לא רואה את זה ברשימה שלך. לא, זה אין לי. I don't use shield. אז תעשי constitution saving throw. זה מצליח, אז ה-hit point maximum שלך יורד ב-5. וזהו. זה לא תור שיר. שיר מחליטה להסביר לנייט ווקר שהעמודים שלו נהרסים פשוט בשנייה ממקושי האדמנטייטס. רגע, נשברים, פשוט מתרסקים לאדמה כשפוגעים להם בבסיס. רגנר שהוא גמד בעוד פעם הוא הסביר לה את זה. זה חייב להיות אמיתי. יהיה לה שובר מדור לדור. זה שוב קוריזמה צ'וק? לא. לא? לא. זה לא, לא, לא קשור לזה? לא. לא. אז היא אומרת לו, הענק הזה עדיין לא אמיתי, סתם אתה עושה אותו כאילו הוא נראה ככה. זה אשליה עדיין. אשליה מאוד כואבת. לא, זה לא באמת כואב. תראה, זה אפילו לא פצע אותי. זה באמת לא פצע אותי, זורי לטמפורי היטפוינט. אוקיי. זה לא מביא לי לה... לא. פיין. אם הוא לא מגלגל, זה לא אקשן או שזה כן? זה לא אקשן. זה לא אקשן, יופי. רגנר, מה הסיכוי שהעמודים האלה עמידים לאש? רן, מה הסיכוי שהעמודים האלה עמידים לאש? כנראה ש...
עמידים לאש, הם נראים כאילו הם עשויים מאבן. מעביר את המידע עלה. אבן לאש? תומה? אני חושב שיש לו אמיונט, לעמוד יש אמיונטי לאש, אז... אז אתה לא עם מה החום שלה. זה חום של לבא או שזה סתם... חום... לסקורצ'ינג ריינו. אה, סליחה, שכחתי בתורו. שני החברה האלה. לא, לא נראה לי שזה קורצ'ינג. לופ, מעמודים. האמת... בעצם זה D&D, הכל כאן אפשר לפגוע בו עם הכל, אז אני מניח שאפשר. טוב, יאללה, בוא ננסה לפגוע, שיר תנסה לפגוע סתם כדי להצבן אותו בעמוד שמאחוריו. אוקיי. הוא תשלח... תן לי משהו חלש, Quick and Scorching Ray, ברמה 5. אני לא שם מטרה כי... כאילו... כי כיוונת על הענק. רגע! זה לא היה אמור להיות מטרה. חזיר לו את החיים. כיוונת על הענק. בכל מקרה 25 פוגע ועושה 22 פייר. אתה רואה ש... זה עשה את הנזק כאילו עם הקריטי, אז זה אמור להיות... זה אמור להיות כאילו פחות. זה אמור להיות 6. זה אמור להיות 10. 6 זה הקוביה. רגע, לא, כן, זה אמור להיות 6. כי הקוביה פה לא מוגדרת כראוי. אז כן, את רואה שזה יורנת הקרן הראשונה שעוברת ישירות דרכו בלי לעשות לו כלום, חורכת קצת את העמוד שמהר מאוד נכבה. זה לא עושה לו הרבה. It's less effective. אוקיי, את השער על הענק. אני סתם מטיל את זה שוב כדי שזה יהיה לי פופ-אפ עם החישוב הנכון. אוקיי. 2. 3. רגע, אני לא חושב שהפיצ'ר הזה תקף פה. תן לי רגע. הוא מתעלם ממנו מהר. לא, זה לא רלוונטי. אוקיי. אז critically hit does some damage. יש לך עוד כאלו, לא? כן, 4. 5. 6. ואחרון חביב. ו... אלון, כן. מה אברוס אומר באיזה אטריביוט שלו להתמקד? מה אתה יכול לעשות בתור דרקון פשוט? כן, מה אתה יכול לעשות בתור דרקון? או דקס או קון. יאללה, בוא נביא לו חיסרון לדקסטריטי, זה ענק, הוא יכול להיכשל בזה בקלות. אוקיי. אוקיי, אז... כן, דקס. תודה. לג'נדרי אקשן. ושיר תנסה בכל מקרה עם... שנייה, ושיר תנסה בכל מקרה עם אלדריץ' בלאסט אחד לפגוע בעמוד לראות אם זה פועל לפני שהיא מכוונת שניים על הענק. אז אני אעשה קודם כל את השתיים על הענק כי כיוונתי עליו קודם. אוף. השלישי על העמוד. איזה עמוד? אותו אחד, פה מאחור. 22 פוגע ועושה force damage, שforce damage פוגע כרגיל. יופי. רגעון. העמוד נסדק עוד קצת. חודים, אני אזוז כדי שדסטיני תוכל לזוז. אוקיי, תורי. מאחר שכבר עשיתי רדיאקשן. אוקיי, אתה תוקף. אחרי התור של שיר. כן. אוקיי, אז אני אטיל את מה שאמרתי שהכנתי, את הסנבים, אבל אני רואה שהוא עדיין סליחה, לא... סליחה, חשוב מאוד, אתה מתרכז על דברים, ואתה נמצא בתוך השטח של הענק. אז אתה סובל מה-oncoming storm. מה זה אומר? You must make a DC 15 constitution saving throw or lose concentration. 15? Yes. אוקיי. זה יהיה קשה לזרוק. פשוט אתה הוא... אתה בא לי בישרון, לא? כן. השערה שסביבו נכנס לך לעיניים, מפריעה לך להתרכז, הזקן שלך עף לכל מיני מקומות. אוקיי. זה לא זה רק ביתרון, אבל טוב, זה הצליח בכל מקרה. אין לך פה את הבונוס מדסטיני. נכון, לא משנה, זה אמר בכל מקרה. יש לך פלוס 14, רגע, יש לך פלוס 14, לא? לא, זה 5 ועוד... 5 ועוד, כן, 14. אז 14, צריך לך פלוס 14. לא יכול להיכשל. כל עוד הוא היה דסטיני, כן. אירן, שכחת את הטאק אוף אופורטוניטי עליי. נכון, היצור הזה יעשה הטאק אוף אופורטוניטי בחיסרון כי הוא על הרצפה. אוקיי.
והריץ' של הענק הוא די גדול אם אני לא טועה. כן, אז שיר עדיין לא יצא מהטווח שלו. אוקיי, אז הנה אני עשיתי לעשות את הסנבים. לאן? אתה תראה? לכאן. אוקיי. הרגת אחד. השני אם הוא נפגע הוא בליינדד. הוא נפגע, הוא הצליח בהצלה. ולכן הוא חוטף. התכוונתי אם הוא נכשל בהצלה. כן. הוא נצליח בהצלה זה לא משנה. He takes half as much damage. זה constitution save 18. רק אם הוא נכשל אבל. חטף קצת נזק עדיין. עדיין, כן, נחמד. אז גם מצליח וחוטף את ה-13 נזק. נכון, זה רדיאנט. טוב, זה היה רדי אקשן שלי. אלון. לג'נדרי אקשן. כן, למה זה לא נותן לי? רגע, למה היינו רגנר לפני דסטיני? זה היה רדי אקשן. זה לא פורקס, הרדי אקשן. אוקיי. משהו. זה בדיוק קרה אחרי שיר. זה לא משהו. אני רוצה את ה... סטארלייט סטרייק, אבל זה לא נותן לי. סטארלייט סטרייק? כן, אתה צריך לסמן אותו בתור מטרה, אל תשכח. The dragon releases a searing beam of starlight at a creature that it can see within 60 feet. The dragon succeeds on a 17 dexterity wisdom saving, dexterity saving throw, or take radiant damage. על מי זה היה מכוון? אוקיי. על הענק. Holy shit, what the hell did you do? כן, אז... רגנר מסתובב, וגם הדרקון מלמעלה יורק עליו כוכבים, והוא מתנדף. אמרתי לך שהאשליות שלך לא שוות כלום. זאת רק ההתחלה. אחי, אתה חייב להפסיק את לעשן. אוקיי, תור דסטיני. אוקיי. אני אזוז... לכאן. דווקא היו כמה אנשים שאמרו לי שאולי אני צריך קצת יותר לעשן. תלוי מה. עשית טובה. שור. תודה. הוא רוצה לתקוף. הוא לא יכול לתקוף. הקטן לא, הוא כבר עשה את שלו. כי בעצם אני לא יכולה לזוז כל כך הרבה. בזבזתי חצי מהתנועה בשביל לקום בכלל. אז את יכולה להיות כאן. 15. סבבה. אז אני אהיה שם. איזה עמוד התחלת לתקוף שיר? אתם יכולים לראות את ההיטפוינט שלהם, נכון? לא. לא. העמודים? לא. You should be. רגע, אז האש לא עשתה שום נזק? היא עשתה קצת נזק. היא עשתה, אוקיי, עשתה כאילו חלקי, אוקיי. מה אם אני אעשה always on? אתם רואים את זה עכשיו? לא. יכול להיות שזה מוסתר מאחורי קיר? שיט. למה הם כולם מוסתרים? עכשיו רואים אותם? עכשיו אנחנו רואים, כן? הנה. ועכשיו יש להם בר HP כשהם מניחים את העכבר מהם. יופי. אוקיי. כן, אתם רואים שהם חוטפים נזק. אני רק אחליש אותם קצת כי זה חזק מדי. העמוד הזה שחטף נזק זה היה מהדרקון, נכון? הרבה חטפו... זה היה מהסנבים שלך נראה לי. אז... העמוד הזה חטף מהסנבים. אז הוא בגדול לא אמור לחטוף נזק, אלא אם כן הוא נחשב קריצ'ר. יופי, עכשיו אתה נהיה למה הוא חוטף נזק. רק מחייך, כלומר זה קריצ'ר. For the purpose of this, it's a creature. אוקיי. The walls! They're in the walls! They are the walls are alive with the sound of music. I don't know. באמת? אני פוצץ את העמוד. אוו, נייס.
רגע, אני רק צריך לראות, 31 זה אכן קריטי, 18 מיסז. שמתי, כן, שמתי לו את ה-AC הנכון, איזה יופי. שח שלישי, מה את עושה? אלא, אני מבקש יותר קולות לייזר. אם אתם עושים, אם אתם עושים משהו שהוא סייבינג תראו, תכוונו את זה עליו, אוקיי? אוקיי, רגנר. רגע, אמרו שתורי. לפוצץ את העמוד. פיין, פיין, לפוצץ את העמוד. רגנר, תעשה פה, תעשה... אני לא חושב שיש לי משהו מיוחד להרוס עמודים. עד מנטייט פיקאקס. כן, האמת. האם זה עושה אקסטרה נזק נגד יצורים? אני לא בטוח. נגד אדם. אבל זה נחשב מצד שני. מצד אחד, טוב, אולי זה קונסטרקט. ומצד שלישי, אם אני זז, אני כנראה... אם לא תנסה, איך תדע? אם אני אזוז, אבל אני כנראה אחטוף attack of opportunity from the BBEG. יש לו טווח עצום למתקפות שלו, אתה לא תחטוף כלום. לא תחטוף את זה, אנחנו נעמוד קרוב איפה שליד, איפה שאני בדסטני פשוט. אל תתאמץ לצאת מהטווח שלו. פיין, פיין. אוקיי, אז אני אלך לכאן. נראה לי צריך עוד אחד ימינה כדי להיות בטווח לעמוד. כן, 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 הנה. אוקיי, and I shall pickaxe, ואף פעם לא עשיתי את זה, אז... אני בטוח שרגנר חצב לא מעט בחייו. כן, אבל אף פעם לא עשיתי זה אין גיים. אף פעם לא חצבתי בעולם חלומות או משהו. כן. אתה יודע, החלומות יש להם חומר משלהם, זה בעייתי. בקור גני, נסה. לצערי גם אין לי את הפיקאקס בפאונדרי, יש לי אותו רק בדין דיביון. מה? ברווי... ירן, יש לך אדמנטייט וורפיק מהיר לשים לו? וורפיק! אדמנטייט. ארמבלייד? וורלוק? וורפיק. זה פשוט וורפיק רגיל, נכון? מאדמנטייט. כך וורפיק. אוקיי. אז אני אכוון את המטרה נגדו. רגע... כל התקפות שאתה עושה ופוגעת היא קריטית, לא? אם אני... הנה, אדמנטיין weapons do double damage to structures and objects. דאבל. אוקיי, אז... פה נזק שכתוב, ורנון לוקח ומביא אותו שוב לעמוד. אז כן, אתה מרביץ ובקושי חורץ אותו. טוב, זה היה מעצבן. אוקיי, let's double take it. בונוס אקשן. אני אטיל spiritual weapon ברמה 4. רגע אחד. איך מנפצים עמודים? דבר ראשון מטילים spiritual weapon ברמה 4. כן, ככה זה עובד. האם זה נראה כמו warpick? פיק, במקרה. במקרה זה נראה כמו warpick, רק הרבה יותר גדול. מהwarpick שאני מחזיק. זה נותן מכה, זה כזה, זה לא עובד. אתה כאילו, אתה מבקש עם מור... אתה אומר פשוט, היי מורדין, אני צריך טיפה משהו יותר להרס מיצירה פעם, תוכל לספק לי? I need more oomph in my warpick. איפה הבקרוסלה להעביר את התור? זה אני לא רואה. הכי ימינה. רגע, אבל איפה... איפה הספיר שופן שלך? איפה התקפה שלו? זה גלגל, אבל... לגרור אותו. אוקיי. אז עכשיו אני רואה את זה. אם אתה רוצה, אתה יכול, כדי שנראה איפה הוא נמצא. בוא נשים אותו באמת כאן. רגע. Attempt token movement. הנה. כן, תשים אותו קרוב, ככה ש... כן. אוקיי, אז כן, זה עושה נזק. היצורים האלו, זה... קם. תבטל את הקונדישן. ו... יש לו עכשיו... 20 פוט תנועה, אז הוא יגיע אל שיר וינשך אותה שוב. או-הו-הו! Just so you know, these things have a plus 3 to hit. רגע, האם הם aberration או...
האם הם אבריישן? משהו שפרוטקשן פרום גוד אנד איבל חוסם? תזכיר לי, פרוטקשן פרום גוד אנד איבל. איפה זה? הנה. אבריישן, סלסטיאל, אלמנטלס, פיי, פיינדס אור אנדד. לא. אוקיי, ניסיתי. אחד מגיע דסטיני ובייט. Badly misses. רגע, זה עדיין הוריד לי חיים? השתמשתי בשילד, זה לא שם לי את השילד אליי, אבל... לא אוהב את זה. נראה שכן? אז בואו נתקן את זה. יופי. תיקנתי את זה? תודה. אוקיי. כן, הוא פשוט עושה גם זה וגם נקרוטי ועוד כמה דברים מצבינים אחרים. הוא לא משחק, הוא לא משחק, הוא לא משחק, הוא לא משחק, אברוס. הדרקון. תגלגל לריצ'ארד שלך. לא, פשוט תכנס על הכפתור, הוא עושה את הריצ'ארד אוטומטית. איפה הכפתור של הריצ'ארג'? פשוט תכנס על הפיצ'ר שוב. של הדרקון. של הסנטיסיטלטיק ברס. כן. אתה יכול למשוך על איזה שלושה עמודים או אולי ארבעה במקביל בלי לפגוע בנו. כן. Did you find it? כן. consume resource פשוט? לא, פשוט תכנס על הכפתור של הברס. פוף כאילו. היא לוחץ, זה מקפיץ לי את המסך. The future is disposed must be recharged. כן, ואז עושה recharge. recharge. אוקיי, success for the recharge. אוקיי, so you recharged. אוקיי. אוקיי, סבבה, if it is recharged, אז... אני אלך, אני אשאר פה למטה, אני לא יזוז לפה, אני אהיה פה למטה. אתה מנסה לעבור דרך העמוד, אלון? לא, אני לא יזוז מאיפה שהייתי. רגע, נתחיל מאיפה שהייתי. אז היית כאן? כן. ואני... עכשיו תעשה ריסט מובמנט. כן, אני אעשה לך ריסט מובמנט. גור? אוקיי. עכשיו, אני יזוז לפה. למה אתה... קטן. אתה רוצה להיות פה? מאחורי העמוד. כן, ופשוט לנשוף על שתי העמודים. דוד? אם אתה בגובה אתה יכול לנשוף על יותר משניים כנראה, אם זה בטווח. I don't know, is it? אין לי זווית של 60 קון, לא יחסה לי... לא, זה לא יגיע. כן, אבל לא יגיע. כמעט יגיע. אז אתה רוצה לפגוע בכולם? כן. לא, אם הוא גבוה מספיק אז הוא לא פוגע בנו אבל. כן, אני לא צריך יכול לראות למעלה, כאילו, לא? ואז לפגוע רק בעמודים. כן, אבל אתה לא יכול לתפוס שלושה משם, אתה יכול רק שניים. לא, אני רוצה את שתיים. אני רוצה את השתיים מולי. אני שם את ה... אוקיי, אז גלגלת... גלגלת... מי משחק עם הטמפלייט? אני מסתכל איך אפשר שלושה, מכאן. תרגיש חופשי לעשות זה, בתור הבא. הוא כבר גלגל. אז, זה 17 Constitution. זה הצלחה אחת, וזה כישלון. אלון, גלגל שני קוף שתיים. אתה יודע מה? לא, סקרו את. הראשון הצליח והוא יחטוף את ה-24, והשני נכשל והוא חוטף את כל ה-48, ועכשיו דברים מעניינים קורים. נשיפה עוברת דרך העמוד. נגמרה לי המוזיקה? למה דווקא בקטע המגניב? אני שומע מוזיקה. אז הנשיפה עוברת דרך העמוד, פוגעת גם בעמוד השני. העמוד השני נסדק לכל אורכו ופשוט מתפורר ונופל דרך הרצפה ונעלם. אתם רואים את היצור הגדול כזה? אתה הולך לשלם על זה. ואתם רואים שה... העשן השחור פשוט מתחיל לנוע מהר יותר. שני החבר'ה האלה מתנדפים מהבלאסט
ואנחנו עוברים לשלב הבא. Yes, this is a multi-faced monster. כמה כסף שילמנו? לא יודע. אז אנחנו מקבלים כספי על כל שלב. איזה חוב יש לנו? טוב. מה? באיזה דרך לשלם? צ'ק או אשראי, ככה שואלים את זה, למה? כמה זהב אתה רוצה? כלומר שהולכים לשלם, היא הולכת סתם לעצמן את המפלצת לרן. אהה. ואת השחקנים. כן. אז אם אלון סיים. כן. וקיבלתי את הלג'נדרי האקשן שלי חזרה. תורו. מה שהוא עושה בהתחלה, זה לגלגל קוף 4. ולהחזיר לעצמו, בגלל שיש לנו שני reduced max hit points, הוא מחזיר לעצמו עוד 6 מומנטום. הוא עדיין לא יכול להשתמש בדבר הכי מגניב, אז הוא פשוט יעשה עליכם עוד אנרווטינג פוקוס על שלושת האנשים שעל הרצפה, כי ככה זה מגניב. אחד, מיסז, שתיים, פוגע, קונסטיטושן סייב, זה הצלחה. למה נראה שהצלחה לא עושה שום נזק? זה אמור רק להוריד ממקסימום היט פוינט. לא, אבל הצלחה עדיין צריכה... סליחה, נכון, הוא עשה 22 נזק, חיסלה את הטמפורי היט פוינטס, סליחה, את האדוונס למקסימום היט פוינטס, ואז בגלל שהיא הצליחה, זה רק 5 רידאקשן. עכשיו עשיתי את זה. עדיין יכולה להתרפא מעל המקסימום שלה, אבל זה היה זה. ואז עוד רגנר כזה. 31. 31 פוגע ברגנר? כן, אני מאמין שכן. קונסטיטושן סייב. גרייט. DC 16 הפעם, אוי ואבוי, יש לו רק פלוס 14 אנשים. לא, ה-DC הוא 21. למה 31 חלקי? כי זה האפקט, אנחנו מדברים על הקונסטריישן אחר כך. אה, יפה, נו. אז זה לא... קונסטריישן אחר כך. אוקיי. אז שור. אוקיי. אין את פלוס 5, זה הצלחה. עכשיו זה 15 קונסטריישן סייבינג ת'רול לשמור על קונסטריישן. שחר, למה אתה לא מפעיל את האפקט של דסטיני זורה על עצמך? כי אני לא יודע איך עושים את זה. זה לא כלול? לא, אבל האפקט יש עליי, אין לי מושג איפה ערן שם. ערן, אתה יכול להוסיף את זה לקסטומס? אני לא יודע אם אני יכול פשוט להוסיף את זה לקסטום, אבל אני יכול לגרור את האפקט ממך אליו. יופי. לא, אני שומע ריכוז. רגע, אז אם הגלגול הראשוני שלך לא כלל, תעשה את קונסטיטושן סייבינג ת'רול עכשיו. הוא כלל, זה פלוס 5 זה 23, כאילו, אם אתה כולל את זה, הוא מצליח. לא, אבל הוא אומר שזה לא... אני חושב שהוא לא כלל. אז... כן, לא כלל, את הבונוס. פלוס 15. 15. אוקיי. מה? לא. פתאום פלוס 4, פלוס 4, פלוס 5, זה מה שקטור לי מוצא. מה עשית לי? התקת לי ממני. שינית לי את ה... מה? לא, פשוט... שנייה, אני לא... מה עשית? האפקט עליי היה פלוס 5 עד עכשיו. התקתי. פלוס 5, value 5. כן, כתוב פה value 5. וואו, דסטיני? הבנתי, הבנתי. זה גם שהוא מוסיף את זה בסוף ה... דסטיני כזה פלוס 40 קריזמה. וגם, יש לו את זה, הוא פשוט היה inactive effect. האלים כזה די... זהו, זה צריך להיות פלוס 5, לא 5. תעשה את הקונסטיטושן סייב שוב, תעשה את צ'ק. הנה, אני רואה את ה... תעשה את זה שוב. קונד סייב. כן. אוקיי, עכשיו זה נראה כמו שצריך. אז זה אומר שהגלגול הראשוני הצליח. לא איבדת 31, איבדת 15. אוקיי. לא, סליחה. הוא פגע בך, אז... סליחה. הוא פגע בך, אז כן חטפת את הנזק. ירד 31.
אבל אתה חוטף רק רידקשן של רבע, שזה מישהו חשבון? שבע? אוקיי. וואו, זה אמושנל רולר קוסטר. לגמרי. כן, זה גם הגלגולים, הגלגול הראשון זה היה הצלחה עם הפלוס 5, אחרי זה זה כישלון עם הפלוס 5, ואז בהצלחה עם הפלוס 5. אוקיי, זה אכן היה רולר קוסטר, ונראה לי שהכל בסדר עכשיו. אקסלנט. והוא יעשה גם... למה זה לא מופיע לי ברשימה של הדברים לעשות? אולי כי הוא לא יכול לעשות את זה? לא, הוא יכול לעשות את זה. האם בכלל שילמת את המומנטום על המתקפה? המתקפה לא עולה, זה עולה. משום הוא לא עושה זה אוטומטית. אז הוא בוחר בענק הזה. הענק הזה. שעכשיו ישחק. והוא מגניב יותר. יש לו חרב. לא שיר. רגע! זה לא חרב, זה חנית מקרח. רעצבני. טוב! אלון, חכה! אוקיי, טוב, אני אחכה. סליחה, כידון מקרח. עזוב, אם אתה רוצה על הענק, אל תחכה. לא, נעשה לעמוד. לעמוד, נלך בכיף. אוקיי. מחכים לג'נדרי. אלון. כן. על מי אתה עושה את זה? דק סייב לעמוד. דק סייב. אמרתי, אם שאתם רוצים סייב, תכוונו עליו. על הביג בד. הבנתי, אוקיי. אתה רוצה לעשות את זה שוב או שאני פשוט אזרום מזה? אני אזרום מזה. דק סייב. 22, אז... רגע, זה all or nothing? כן. אוקיי? כן, no damage on save. הייתי בטוח שתעשה 3 בייטס. חשבתי על זה, אבל... חשב על זה, כאילו היה כזה... טוב, יאללה. שיר. טוב. שיר תשלח על הענק 3 קרניים. כי, why not? שימשך 10 פיט אחורה. ואני מניח עוד 10 פיט, כתוב היטס. עד כמה שהוא יכול. אני לא יודע כמה מובמנט יש לו, אולי זה יעזור. לא, אני רוצה לעשות טארגט, לא לראות את הפרטים של הטוקן של העמוד. ובואו נעשה קוויקן. פופ אאוט. פופ אאוט. רגע, זה לא ביטל לי את המטרה עליו. אתה יורה בעמוד, אוקיי. כן, כן, זה לא ביטל לי את המטרה על הענק. זה מי שיש מושג מאלה מוכל. גרעינים שחורים. אז אני מעדיף אם תפסיק כשאתה משחק. כן, לא, פשוט הייתי את הכל הזה באמצע. אתה מחטיא את העמוד. 19 לא פוגע? לא גלגלתי יותר מ-10 במתקפה הזו. איי, איי. טוב. שיר אומרת, העמוד הזה לא פרי. לא, הוא לא. כל הסיטואציה הזאת היא לא פרית, שיר. ושיר תנסה לעשות חיים קשים לענק אם הוא בא למעוך אותנו, אז היא תזוז לשם. Bring it! עכשיו בוא נחבר אפקט של שילד. שילד.
הסמן תור נעלם? סמן תור נעלם? כן, כי הוא כרגע מופיע על משהו שלא באמת נמצא. עוד לא כרגע. אני רוצה גם אולי להסתיר את אלו כדי שאולי יהיה לנו קצת יותר סדר, כי רק הוא משחק בינתיים. אז תור דסני, כן. יופי. לכם זה אמור לראות הגיוני. אני גם אנסה כן. קצת להתרווח. אין את קופי תעמוד. Eldritch Blast of Dim. מצוין. Definitely doing work. קולות פיו פיו. אוקיי. רגנו. אוקיי. בואו נראה. אז העמוד הזה אני רואה כבר פצוע קשה. אז אני אלך עליו. רגע, אני רק רוצה... שכחתי למדוד את המרחק רק 25 ולכאן, אוקיי, לעמוד הזה, מאחוריו הוא יכול להגיע. אוקיי, אז בונוס אקשן אני אזיז את הספירט של הוופן שלי למאחורי העמוד הזה, ליד העמוד הזה ואני אתקוף אותו. זה לא היה קצת יותר מדי? 15 יותר מדי. לא, אבל זה לא מודדים איפה שהוא היה, מודדים איפה שהוא מתחיל להתקדם. כן, כן מודדים, 5, 10, 20, 25. פיין, אוקיי, פרסה. טוב, אז אני שים אותו 5 פיט, כן, הנה, שים אותו. שים אותו פה, ואז הוא יכול לפגוע. כן, כן, אני אעביר אותו עד לכאן. אנשים אומרים ש... אנשים אומרים ש... להתעסק עם הדברים האלו, עם העוד 5 פיט או עוד 1 היט פוינט זה קצת מתסכל, אבל אני חושב שאלו הקטעים הכי מרגשים ומלחיצים של כן, Can I do this? האם יש לך בדיוק את היכולת לתקוף או שלא? כי זה המחשבה הטקטית שאני אוהב. Everyone knows the one HP monster. אוקיי, אז you can hit it with your spiritual weapon, וזה לא מספיק וגם לא כיוונת. אלה היה מדהים ב-one hit. הוא משאיר את כל האויבים על אחד hit point. כן, הוא כל הזמן, הוא כזה יורה, טאפ, מיליון נזק, כמה נשאר לייצור? אחד. כל פעם. קמפיין שלם. אוקיי, מובמנט, אני מגיע לכאן. עכשיו אקשן, אני אעשה עוד סאנבין. Because why the hell not? Show us your sunbeam. I will show you my sunbeam. Sunbeam. אבל משום מה הוא לא מתרגט לי את העמוד שנמצא מצד שמאל של הצופה. פשוט תכוון את הקו ככה שזה יהיה עליו, אני אדאג לשאר. אוקיי, אז ככה זה בסדר? כן. כי זה לא נראה לי כיוון, זה גם לא כיוון על העמוד. לא, זה בסדר, זה בפנים. זה היה 26 לראשון, ותן לי את ה-Constitution Save הזה שוב. כן. 19 לשני. כן, נראה לי זה יותר טוב מה-Pickaxe לעמודים האלה. אז אחד חוטף 17 ועוד אחד חוטף 17. אתה סודק את שניהם היטב. נייס. טוב, זה היה תורי. אז זה לא, זה לא, זה כן. לופ! לופ! הבעיה היא עכשיו אני רחוק מדסטיני. כן, ואני גם רחוק מדסטיני, כפי יצאה ממש מ... זה יזוז 30 פיט לכאן, ואז עוד 10 פיט לכאן, ועוד 5 פיט לכאן, ואז הוא יציג לך. אותו רבה. אוקיי. זה יגיע עד דסני, עד שיר, ובין הדברים המגניבים שהוא יכול לעשות זה אמברייס. מה זה עושה? דבר שנתק ב-24. נטיל שילד.
משום מה הוא הוריד את הנזק, אני לא יודע למה הוא עושה את זה, אבל אז שילד אומר שהוא לא פוגע, ואז... כן, דמיון עצמי חזית קורה, שהדבר הזה כזה מגיע עם כל הזרועות שלו לכיוון שיר כזה, קלינק, על המגן שלה, ושומעים בחוץ את ה... כשהוא מנסה ככה לחרוץ את המגן. אני מדמיין לו שזה, אם זה היה פוגע, זה היה עושה 53 נזק. לא, אתה לא מדמיין. זה... אירן, 53. זה היצורים האלה, אחת הסיבות העיקריות שברחנו מהקרב הקודם. הוא לא אמור לעשות את ה... את הסייקיק בהתקפה הזאת. כן, לא יודע, זה נראה לי מוזר מאוד שהיצורים הקטנים האלה יכולים לעשות 53. הם לא כאלו מסכנים, ו... שחר, תור הבא, תלך צעד אחורה, תפגע ביצור ובשני, מה אתה רוצה? אלם, I know how to cleric. ידעתי שתגיד את זה. תור, אבל רוס הדרקון, אני עושה מכליל את שיר בזה, אבל בגלל שאנחנו כבר שעה וחצי פנימה, אני הולך לרגע לשירותים. אוקיי, אבל אני שומע. כן, אבל יש לך שום, התייחסת לקריט אטאקס? אז זהו, גם קריט אטאק, הסיכוי לקריט הוא די נמוך, כאילו זה, מה אמרו לך למתקפה? פלוס 9, ויש לו 20 מתי, יש לו 20 מייסים. כן, 20. רגע, ואני מציע... אין לי סיכוי לעשות קריטי כאילו, חוץ מ-20 טבעי. כאילו, הקרן היא הכל או כלום, אבל... lot of damage. לא, ברמה היא קודם, אתה יכול, אבל נגיד, בתקפה הבאה, לא יודע אם יש לך מספיק מובנט, אולי לכוון על 3 עמודים. יש לי ניט 80 ועוד בונוס אקשן של שיגור של 60. אוקיי, אז שים לב, אתה יכול לפגוע בשלושה עמודים, בשתי זוויות שונות. יש לך את הזווית של אלם שהיא מתחילה כאן אני חושב, ויש עוד אחד, יש כאן. חכה, בוא נעשה את זה, תראה, אתה יכול לעשות את הטול של הקון ועד לעשות את זה בעצמך. מצד שמאל יש לך את הסרגל שזה המז'רמנט, ואז תבחר את הקון טמפלייט. ככה לדוגמה. אם תעשה את זה מספיק גבוה באוויר, אתה פוגע רק בעמודים ולא בנו. כן, אני כאילו... אני כאילו עושה את הזה, ולא נותן לי חור. מה, הסרגל מצד שמאל, ואז יש לך את המשולש הזה, שזה בעצם הקון, אתה לוחץ עליו ולא קורא כלום. אמור להיות לך... הסרגל שעומד ככה. יש לך סרגל שהוא כמו זווית של כן, של 90 מעלות. סרגל בצורת L זה measurement control, ואז יש לך cone templates. כן, אתה רוצה לחוצה לה, כן, בדיוק בשביל אמר, בדיוק בשביל אמר. כן, זה לא נמצא מתחת לאיש, כי גם באיש יש סרגל, זה יכול לבלבל אותך. זה מתחת לאיקון. אוקיי. אני קורא לזה פשוט הכלי של הטמפלייט. זה 60. רק תעלה מספיק גבוה, כמר לזווית של 45, אז זה אומר ש 25 זה הצלע. אוקיי, כולם להמתין בזמן שאלם עושה את החישור. לא, זה אמור להיות כפול שורש 2, אז זה אמור להיות 25 כפול שורש 2 ממני. באופן טבעי, כן. כן, אוקיי, בוא ננסה, רגע, בוא נראה אם זה חוזר. טנגן... אתה צריך להיות ב-35 פיט. אתה ב-35 פיט, יופי, אתה לא פוגע לי. תעלה עוד פיט, עד 5 פיט ליתר ביטחון למעלה. אני אומר תפגע בו, בכל מקרה. למרות שאתה יכול שלא. תעלה עוד 5 פיט למעלה ולמעלה. עד 35 צריך. דו וט, דו וט. הקון כפי שהוא מונח כרגע לא יפגע בשמאלי העליון. למה זה... אוקיי, בוא נע... לוחץ על שלושתם, זה לא נותן לי לעשות... רגע, מה אתה עושה? מה אני צריך להוריד? אני אנסה להשתמש, לראות אם הפיצ'ר של הקון שלי חוזר. אוקיי, תבחר את הדרקון. כן. בטוקן הד תפתח את פיצ'רס. כן. תלחץ על סינטלייטינג ברס.
לוחץ, זה פותח לי חלון שיש בו consume resource, consume recharge ו-place temp. תבטל את כולם ותעשה כן? אוקיי, זה מוזר, למה הוא עושה את זה? לי זה לא עושה את זה? ערן, אצלי במחשב זה לא קורה, זה לא תירוץ. אוקיי, איך עשית את זה? יש מימין, uses charges. אוקיי, מצאתי. אוקיי, אין לי. אה, אוקיי. אלון לא רגיל להיות דרקון. אני לא רגיל להיות דרקון. זה פשוט מוזר לי שאני מסוגל להפעיל את זה דרך הטוקן הד. אוקיי, אז... מה אתה משווה? זה, so you will use your other ability. Bite to close. על העמוד הספציפי הזה. אוקיי. We'll go ham. They say in the... הולכים חזיר, אוקיי. פעם ראיתם חזיר. תסמן את העמוד. תסמן את העמוד. כן. האם פעם אחת הלכת חזיר? את העמוד. רגע. את העמוד. זה לא נותן לי. אה? זה? מה? מה? כאילו מאחורי הקיר או משהו? אה, הנה, הצלחתי. זהו. מוסמן על דסני כרגע. I did succeed. אוקיי. איפה הבית הטאק שלי? תחת אינבנטורי. למעלה באקשן אמור להיות. אה, הנה. זהו, באינבנטורי אתה רואה שלך בית קלו וקלו כלג'נדרי. כן, אוקיי. בית! וסימנת גם את הנייט ווקר. אבל בסדר. הנייט ווקר גם ככה לא חוטף נזק. כן. אז אתה לא מצליח לחדור את העמוד הזה בינתיים. קלו! יש לך פלוס 9, תפגע! אוקיי. בגלל זה... הצלות. איזה מין דרקון אתה, העמוד הזה מנצח אותך. לא, הוא עשה את ה-10 שלכם. ראיתם את ה-10 או שאני... כן, כן. אוקיי. כן, ההתקפה האחרונה. אם היית הופך למלאך חלון... אז היה לך גם הילינג טאץ'. האם לא כל דרקון הוא מלאך? לא. דפנטלי נוט. דפנטלי. טוב. ואני אעלה עוד 5 פיט בב. אוקיי. אז תור הענק. כן, הוא זז. לא חשוב. הקלתי להשתגר, אבל אני אבטא. אם הוא יזוז 40 פיט לכאן... attack of opportunity. אז כן. כל המטרות במקום. אז מה שהוא עושה... הלו, ענק. זה את זה. הוא מרים את הכידון קרח שלו באוויר, וסוג של... זורק אותו ליד השנייה, אבל הוא משתכפל 3 פעמים, והוא תופס 3 כידונים ליד השנייה, ואז הוא פשוט זורק אחד, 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 ו... No target. ורגע. רגע, אני רוצה את זה. אחד נתקע לא זה. אחד נתקע בעמוד ליד אברוס דרקון, אחד נוחת על הרצפה בין דסטיני ושיר, ועוד אחד נוחת ליד רגנר, פה. ואתם רואים את זה, הם פשוט כזה פלנק על הרצפה, וכזה... והם כבר מרגישים, אתם מרגישים את הקור משם. זה היה האקשן שלו, וזה אמור לסמן את זה כ-3 out of 3 per day. available 2, אחלה. וזה היה אקשן. רגע, הוא זרק את זה לידי כאילו פשוט? כן, זה נתקע בעמוד בגובה לידך. זה כמו מוקש, זה כבר מתחיל להשמיע קולות שזה עומד להתפוצץ. בוא נקווה שזה עושה נזק גם לעמודים. או שזה עושה אורה שמשפיע. הנייט ווקר השתמש בלייף איטר. ויחזיר לעצמו 4 מומנטום, כי כולכם עדיין עם רידוס טיט פוינטס. חוץ מהדרקון. ו...
מה עוד רוצה לעשות שמגניב? הוא צריך לעשות מומנטום בשביל זה. שיר, את חייבת לקחת לו את המומנטום. כן. אז עוד מולטי אטאק. אחד על שיר. אני חושב שזה לא רלוונטי שהוא חוטף 25 קולד מזה. It's a... איך זה עובד? על כמה זה עובד? זה... עושים את... מלא אטאק. פוגעים במלא אטאק, הוא חוטף 25 קולד. כאילו יצרתי אקשן לזה. כן, אז כזה... זה פשוט עובר דרכו. וקון סייב אני צריך. עכשיו בלי הבונוס של... דסטיני, כי... קצת רחוקה מדי. היא לא אוהבת אותי יותר. ברכה לזה לי ככה. אוקיי, זה כישלון, זה חצי בגלל הרזיסטנס, ולכן גם 11 רידוקשן. אז... לא, כתוב, equal to half the necrotic damage taken, אז 5. אה, סליחה, נכון. אז 5. אני על מינוס 10 מות, לא מינוס 15. אוקיי. ואז, טסטני. 26. 33 נקרוטיק and a con save. אוקיי. רגע, הנזק לא עשה כלום? אני כנראה לא חושב את הנזק כמו שצריך. טוב, אז 33 נקרוטיק ורידקשן של חשבון. של חצי מזה? רבע מזה. רבע מ-33 זה 16 חלקי 2 = 8. ועוד אחד שרגנר לא ירגיש מקופח. אתה מקבל אחד, ואתה מקבל אחד, ואתה מקבל אחד. וקונסייב. רגנר בטלפון. כן, טוב, השליח הגיע, אני צריך לאסוף את האוכל. רגנר, קונסייב בטלפון. אוקיי, רגע, קונסייב. בטלפון. קונסייב בטלפון, כן. למה הוא לא נותן לי את זה? הנה, לא, זה abilities, skills, צריך להיכנס לכאן. זה לא skills? רגע, קונסייב למה? לקונסנטריישן? לא, לאנרגטיק פוקוס. זה הצלחה, אז אתה כן חוטף את ה-30 נזק, אבל רק רבע הורדה, שזה 7, נכון? אחלה. רגע, הוא יצח את הקון, אז הוא חוטף חצי מזה, ואז רבע מזה? הוא חוטף את, אם זה, זה התקפה, אם זה פוגע, הוא חוטף את הנקרוטיק דמג', אם הוא מצליח בהצלה, אז הוא חוטף רידקשן של רק רבע במקום אם הוא היה נכשל הוא חוטף רידקשן של חצי. הבנתי, אוקיי. אז... כן, slowly, slowly chipping away. ותור שיר. רגע. אהה. על מה אתה עושה זה? העמוד. העמוד שמישר מולך. כן. בלה בלה בלה, DC 17, succeeds. No damage. אז no damage. איך אני נכשל בלפגוע בעמוד? זה לא שאתה נכשל בלפגוע בעמוד, זה ש... העמוד מתחמק. הוא זז. זאת אשליה. זה קצת, למען זה קצת מפריע לי שיש דבר כזה שהוא saving throw של all or nothing רק על יצור אחד. זה... וואחד saving throw?
מבין את ה... לא יודע, אני די מצפה. יש לו שש, אבל אתה מביא לבן אדם כמו אלון לגלגל. מה הסייר של הדבר הזה? 13. כן? אלון, זה הגיוני, זה כמו להטיל דיסינגרייט, או שזה הצלחה גדולה או... שלום? רציני? כן, אבל דיסינגרייט, הנזק שלו הרבה ממנו לא תלוי בגלגול שלך, שיש לך מסיבית של נזק. בסייר 12 אני הייתי מצפה שדבר כזה או יעלה פחות אקשן, זה או יעלה איזה 2, או שהוא יתפוס יותר מיצור אחד, או למשל איזשהו ביים. כן. אנחנו לא באנו לעשות מחדש. לא באנו, בסדר. אני כאילו מאמר עם זה, אני יכול לעשות התקפות, אבל... כמו שיש לי עם התקפה זה שזה... אני צריך לעשות על הלוסט סורומן הזה וזהו, ואז פשוט להשתמש בזה כדי להשמיד דברים במהלך הזה. כן, אז שיר תתקוף את הבחורצ'יק הזה, ברגע שאני אזכור, שאני אזכור איפה לזה ממוזער יש לי את הדף דמות, הנה הוא. אינבנטור, לא זה לא באינבנטורי, ספלבוק. פצ'או. רגע. לא, תתעלם מהאקסטרה דמי, זה לא קורה. אז הוא 10 פיט לאחור. כמה זה עשה לו? אני לא רואה את הבר ה-HP שלו. כן, למה אתה לא רואה את הבר ה-HP שלו? יש דברים פה מוזרים. חשבתי שעשיתי זה כמו שצריך. אתה מה? עכשיו שוב. Always. תעשה את זה פשוט ככה. לא יודע. כמה זה הוריד לו באחוזים? זה critical hit, עשית לו 19 force damage והעפת אותו אחורה. אני אפילו לא רואה את ה... אתה לא רואה. לא. שליש, רבע, שמינית, 19, חצי. נראה כמו אזור הרבע? אזור הרבע, אז יאללה עוד שניים ניתן לו בתור מתנה. Nobody ever loved you. Nobody ever loved you, אוקיי. כן, יש איזשהו טריק של להחביא את ה... את ה... נו... את הבר כשאתה לא בקומבט, וזה לא עובד. כן, ושיר תמיר... 3 פוינטס לסורסרי קורבנס, ובתור בונוס אקשן. שיר רואה על הפילר איפה נמצא החנית? כן? פשוט תקוע בצד הדרומי. צד הדרומי? צד הדרומי. ב-40 פיט בגובה. הבנתי. ושיר זזה לפה ותגיד, דסטיני בואי אליי! וזהו? חצתי אנד. כן, אוקיי, עכשיו אני רואה את זה. אז תור דסטיני. אוקיי. אני אתקרב לשיר. ואז אני אמשיך לפוצץ את העמוד. תראי לו מה זה. צריכה להפסיק לגלגל כמוני. כל הכבוד. לא משנה. אוקיי. אילה, נראה לי התבלבלת. לגלגל גבוה, לא לגלגל טבעי, לא אחד טבעי. גבוה, נמוך, נמוך. תזכרי לפעם הבאה. הכל טוב, הכל טוב. מגלגלים 20 ולא אחד. כאילו, אתה לא יכול להטיף. אני מניח שפשוט שיחקת את הגרסאות הראשונות של D&D, שה-IC היה למטה. על גלגל אחד. קורה. כן, אז אחד פגע. אז עשה משהו, באמת, העמוד הזה נראה מצב די רע, יחסית. טוב, רגנר, מה רגנר עושה? כן, ככה, רגנר יעבור לכאן. אתה יודע מה, אפילו מיוחד בשביל רגנר, החנית הזה לידך פשוט נחתה תקועה ברצפה, ואתה רואה ככה פולטת כזה, ממש כמו קרח יבש, כזה עננים של קור ואתה מרגיש את זה, אתה רגיל לחום, זה קר. אוקיי. אני יודע משהו על החנית הזאת, או ש... Never seen anything like it before.
הבנתי, טוב, אני לא אנסה להשתמש בחנית הזאת, יש אולי כאלה שינסו, לי זה פחות מתאים, אני אגיע לכאן. רגע, לא, לכאן. אוקיי, בואו ננסה. לא... לא חושב שאתה יכול משם לפגוע גם בשני העמודים וגם בו. ברור שאני יכול. אה, כן, זה מתאים? הוא יכול מה שהוא רוצה. אה, שכחתי, שכחתי משהו חשוב. כששמדתם את העמוד הראשון, עשינו את זה. אוי, לא. נהדר, כל הדף שלי. אני לא כל כך רואה את השינוי, האמת. רגע, מה זה עכשיו? חלק מה... החלק העליון של הפרצוף פשוט נשבר ונפל לרצפה, אתם רואים שיש משהו מתחת לזה. משהו סגול. זה היה פרצוף, לא ציפורן? לא. זה אולי ציפורן. יש חמישה עמודים. יפ. לא, אתה רואה, אבל זה לא פוגע בחורצ'יק. מה, למה זה לא? למה זה? או, זה... אוקיי, חכה, תבטל את זה, אני אכוון את זה בצורה אחרת. זה גם לא פוגע בעמוד משם. כן, זה לא פוגע בכלום. זה פשוט, דבר ראשון, זה אמור להיות מ... אה, לא, אתה יכול לבחור שזה מתחיל מכל נקודה שצמודה אליך, נכון? היי, תגיד לי אתה. Let's open the book on spellcasting. איפה הקישור המהיר של הפלייר הנדבוק? אני פתחתי אותו. Where's the player handbook? עשיתי אבל לנצח אותך בתחרות. לא. לא, זה... אני מצליח את ה-PHB, לא את ה-Basic Rules. לא, יש את זה... יש את ה-Player Handbook... זה ב-Basic Rules? יש... אמור להיות את זה ב-Basic Rules. Basically... Combat, casting a spell. Chapter 10. Range... AOE... הנה, AOE. Line. Straight up the line point is not included in the line area of effect and let you decide it so. זה לא בדיוק point of origin? כן. לא בדיוק כתוב בצורה מובהקת. אה, זה... לא כתוב, זה אומר שמותר לי מה שבא לי. לא, זה מתחיל מה-point of origin, ואם לא טועה ה-point of origin של סאנבים זה self, כן. אז זה מתחיל ממך, תספיק תשים את הטמפלייט, את ההתחלה שלו, את האייקון עליך ותכוון איך שאתה רוצה. זה לא פוגע בך. תנסה לזה לראות איפה זה פוגע, אם זה יכול לפגוע גם בעמוד וגם במפלצת. אני אנסה לבדוק, אל תדאג. אוקיי. רגע, שנייה, אני אכוון זה כמו שאמרת. אבל נראה שכיוונת. לא, אבל זה לא היה עליי בדיוק, האיקון לא היה על הדמות שלי. אוקיי, אז I'll take it back. משבצת אחריי. So I'll take it back. Take it back. Take it back. Take it back. בוא נראה אם זה יעבוד. את שחר מטיל 1000 סאנבימס שונים. הנה, זה נראה לי בסדר, נכון? זה יעבוד, בוא נראה. הוא הצליח... למה מפספס עמוד? אני רוצה עוד constitution save. אתה לא רואה את המשבצות האדומות? למה? 19 גם הצליח. אז שניהם הצליחו. הסורו סוור נכשל וחוטף את כל הנזק. אבל... ובליינדד. והוא בליינדד. העמוד עיוור? לא, היצור. העמוד הצליח. העמוד הצליח וכל אחד מהם חוטף 13. אוקיי, בונוס אקשן, I will smash the עמוד הקרוב לביתי. אז רגע אחד. Do the smash. I will do the smash. שחר, כבר תכין את הפטיש לזוז לעמוד הבא. כן, כן. זה רעיון לא רע. בצורה אקראית לחלוטין בחרתי סצנה של סוף העולם מאחוריי, זה אין שום קשר למה שהולך לקרות פה. טוב, פספסתי את הפילר. אני כן, אבל בבונוס אקשן גם אזיז את הנשק לכאן. אוקיי. אוקיי, זה תורי. אוקיי, למה אתה פתאום כל כך גבוה? למה אתה פתאום כל כך גבוה? מי הרים אותך לשם? אף אחד לא אמור להיות כל כך גבוה, זה לא הגיוני. לא,
לא, לא, כן. מגיע אתה מדבר על שחר פתאום, אף אחד לא צריך להיות כל כך גבוה. לא. זה ירוץ אל דסטיני ושיר, אבל זה כל מה שהוא עשה בתורו. וזה ינסה לתקוף את רגנר בחיסרון, I guess. הפיצ'ר שלו זה Embrace. Yes. That's badly missing. אלא, את רואה? הם צריכים לגלגל ככה, לא אנחנו? אבל הוא צריך ריצ'ארג'. חיסרון טבעי במילי, או ש... כאילו, על חיסרון טבעי, על כישלון קריטי. אמרו שאנחנו לא רוצים פאמבל טייבלס. שאנחנו לא רוצים פאמבל טייבלס. וגם לופ לופ lots of looping, אנשים תיזהרו. Yes, there is lots of looping. אחלה, כן, זה נראה טוב, מצוין. תור אברוס הדרקון. Yes! You have a success! What are you going to do with it? Use it! Use your ability! אתה, אני לא יודע איזה אויבים יש בדרך, אולי תעשת אני יודעת, אולי אני אבחר לרדת למטה, טיפה. זהו, אבל בגלל שהחברים שלי לא נמצאים שם, אני יורד נמוך. וזה 60 פיט, אני אולי ירד ל-20 פיט. ככה שכאילו כל מה שמולי. ורע, כמו שזה פוגע בשתי העמודים ו... טוב. לא, זה לא פוגע בעמוד הצפון, whatever. אבל... אלון, מה אם אתה הולך קובייה אחת למעלה? רגע, רגע, שחר תבטל את הבים שלך, אני חושב שאני מתבלבל פה עם הצבעים. אוקיי. אני לא יכול לבטל את זה, אין לי שליטה על זה, once you beam... אתה, כן, אתה צריך לבוא לטמפלייט לר. כן, אלון, בדיוק. או, כן, זה כן פוגע! ושאלה, עכשיו זה פוגע עדיין בקרוב? כן, זה אני לא רואה טוב. כן, אני אגיד שכן. אוקיי, אז הבחורצ'יק הזה הצליח וחטף חצי נזק. זה... השני למעלה צריך. כן, אבל הוא לא גלגל. זה Constitution Save. 17... בדיוק מצליח. אז הוא גם יחטוף את ה-18. כן, זה 17. כן, 17. ואז בשבילו אני אגלגל... נה, טוב. אין לי דרך לעשות את זה מהר יותר. Saving throw. Saving throw. ו... או! אני רואה אחד מהם נכשל. זה קונסטיטושן, אוקיי, saving throw. אז... די, מפתיחו, אבל 18. הוא הצליח וחוטף 18. הוא נכשל וחוטף 36. הוא נכשל וחוטף 18. זה נראה לי הכל. רגע, עוד לא זזתי. אז אתה זוז. לא, זזת. זזת 15 פיט, 20 פיט, 15, לא זוכר. יש לו עדיין מובמנט אם הוא רוצה. הדרקון יש 80 פיט פליי. אומרים שגם לסבתא, אם היו גלגלים, היה 80 פיט פליי. לא, היה לה 80 פיט דרייב. כמה פיט זה? 75? כן, זה 55. וואי! קולטון נהנה להיות דרקון. Go away! כן. ו... כן, בסדר. ואגב, למה אני לא רואה את הריסורסס שלך? אוקיי, זהו, זה סיום תורי. רוצה לעשות התקפות רגילות על העמודים עכשיו. תהיו מוכנים. אוקיי, כל
הכידוני קרח כזה מתנפצים לרסיסים, ואני רוצה ש... זה ברסים של 20 פיט, אז רק כדי שאני אבדה את זה. שיר לא, דסטיני כן. רגנר כן. יפ. זה... דקסטריטי סייבינג ת'רו 17. או, לא, דקסטריטי. דקסטריטי סייבינג ת'רו... שחר, אל תשכח שזה היה 25. נכשל. נכון, בעצם העליתי את הדקסטריטי. ונכשל. אז מי שנכשל חוטף 27 cold damage and is restrained. If you take, if you succeed, you take half damage. אז היחידים שנכשלו זה דברים שלך, אבן. גם דסטיני. כן, אני לא ככה. דסטיני 17. אז כן. יש לך רזיסטנט לזה? זה 27 ו-restrained. אתה הורדת את זה או שאתה צריך להוריד את זה? אתה צריך להוריד את זה. אוקיי. כן, רגע, לדסטיני יש רזיסטנט לקולד. כן. לדסטיני יש רזיסטנט לקולד. כן, מסוג הדיפרינג. עכשיו את צריכה להצליח בקונסנטריישן. כן, אבל אתה עדיין פה. העמוד לא חוטף מזה נזק. אבל זה וזה יכולים ללכת. זה היה תחילת התור שלו. הוא עכשיו ינוע לכאן. ו... זה קצת חזק מדי. זה לא מעניין, זה לא מעניין. Yeah, two ice javelin attacks sounds like fun. על הדרקון. ברור. אני הייתי הולך על הדרקון. 120 feet normal range? כן, תפס לך. Sure. אז אחד. ושתיים. And your speed is reduced by 20 feet. הדיסי הוא 13 ו-26. עוד מישהו זה מזכיר את הצנה ממשחקי הקס עם החנית והדרקון? Got it? 26. לא. טוב, איזה גובה אתה סך הכל, נו? לא, אני אעשה, אני אשתמש בריאקשן כדי... פדר פור. I always do fever. אז כן, הכידונים נופלים לרצפה כשאתה חוזר לצורה הרגילה שלך, אבל אתה עדיין קפוא, and your speed is reduced by 20 feet. אוקיי. וזהו, תורו. יש לנו שלושה reduced max hit points, אז הוא יחזיר לעצמו 7 מומנטום, וזה מה שהוא היה צריך. אז מולטי אטאק. אני צריך שלא תהיה יותר מ-10 פיט אחד מהשני הזה, או רגנר או אברוס, ואברוס או שיר ודסטיני. כולם תגלגלו קוף 20. נראה לי ששיר ודסטיני ניצחו. אז מה ש... רגנר ואברוס רואים, זה את היצור פשוט מסתובב לכיוונם. אני צריך להוריד את ה...
את הכיסוי הזה, כי הקיר כבר לא נמצא, הפילר כבר לא נמצא שם. אז הוא פשוט מסתובב לכיוונם, ואתם רואים את היד שלו מתרוממת, ופשוט קרן של אשן שחור, אבל בים כמו האלדריש בלאסט, פשוט כזה עובר דרך דסטיני ושיר. אז זה כל אחד מכם קון סייב. זה אמור לעבוד. כתוב לי קריזמה. קריזמה סייב, סליחה. זה בישות שלכם. אוקיי, כן. שאלה לאנשים, אבל אני אשאל עוד מעט. כמו שאפשר עכשיו. רגע. אנחנו יודעים מה העמודים האלה חסינים. רגע, שיר נכשלה. זה כל הנזק הנקרוטי שהיא חוטפת רק 19 ממנו. ו-you are unconscious. Unconscious. Oh, sure, unconscious. That's a fear effect. Okay. You are so afraid you blacked out. Yeah, but sure, it's an immunity to fear. That's why I'm... Oh. Oh. זה לא משפיע על האפקט הזה. אוקיי. אגב, אני חושב שדסטיני עדיין שומעת על קונצנטריישן, נכון? על ה-Evil and Good הזה, לא? זה למה יש שם יונטי. כן. אבל זה אומר שהם גם צריכים לתקוף בחיסרון, לא? זה לא הייתה מתקפה. זה לא הייתה מתקפה. יש סייב ביתרון. זה הייתה מתקפה, אומר. הסייב צריך ביתרון. הסייב אמור לביתרון. כן. נחשב? אוקיי, אני אאמין לכם. כן, האמת שכן. לא מספיק. לא עזר, גיגלתי 5 ואז 6. אוקיי, 19 נקרוטיק, you are knocked unconscious. ודסטיני חוטפת רק חצי מזה, and you are not knocked unconscious. לא, סליחה. אין אפקט על סייב. מה זאת אומרת? אין נזק? כן. אוקיי. זהו. תור שיר. You're unconscious. מדהים. תור דסני. יש הצלה או משהו? לא, unconscious. טוב, שיר הייתה התקווה היחידה שלנו, ועכשיו אנחנו הולכים למות. ודסני גם restrained מקודם. אני אדאג לשיר. אלא אם כן בא לך לתת לה... HP עם היכולת של הפלדין שלך. אתה חושב שזה מה שיעזור? אני חושב שזה מה שישאיר אותה... לא על אפס, אבל... חסרת הכרה. חסרת הכרה. זהו, היא פשוט התעלפה. כן, אבל... אוקיי, איך מוצאים מישהו unconscious? בדרך כלל משתמשים באקשן או משהו. באקשן לנער אותה? לעשות מדיסין? משהו? הבעיה של דסני כרגע זה שהיא קפואה כל כך שהיא לא יכולה לזוז. קפואה, כלומר מקור פיזי? כן. למסטרנדס יש לי איזשהו סייב שאני... יש, אבל קודם תורך. הסייב הוא בסוף תורי? כן. אז את רדי אקשן בסוף תורך. את יכולה להגיד שאת מכינה פעולה לברגע שתוכלי לזוז לעשות משהו. זה פעולה שתגיד לדעת הפיצה כנית? אין שום בעיה על זה. אהבתי, לעשות רדיאקשן בסוף תורי. לא, לא, זה יכולה לנסח את זה בצורה שתהיה הגיונית של ברגע ש... רדיאקשן כשמישהו עומד לפעול, ברור. לא, ברגע שהיא לא ריסטריין, ברגע שהיא מסוגלת לזוז. כן, אבל זה ניסוח שוח, אם כבר עדיף לומר עם רגנר אחריע, כשרגנר צועק אני, ותגיד רגנר תצעק אני לפני שאתה תוקף. איך שאתם רוצים, אני בסדר גם עם זה. אני אצא מהרסטריינד, אני תוקפת את ה-inexpressible lost sorrow. העניין הזה לא בהכרח תצאי, אבל בהצלחה. כן, אם אני לא אצא, אין לי מה לתקוף אותו. כאילו, בגדול הוא גם רסטריינד, את יודעת. כן, הוא גם חטף את הנזק ואת הקור. יש לנו הרבה במשותף, אולי אני אדבר איתך. אז מה הסייב שאני צריכה בשביל... וסליחה, היריעה הזאת עלתה לו 10 מומנטום. אז אתם... דרך תחזרי, כשהוא
כשהגיע תורו, ראיתם שפשוט האשן עולה ומסתבר, ופשוט כזה ממש כמו ג'אץ של אפלה, ואז והכל קצת הרגע. אני מאוד אהבתי איך העמוד שהסתרנו מאחריו כזה בטיחותי פתאום נעלם לנו מהעיניים. אתם השמעתם אותו. כן, אבל עדיין היה לו אפקט של לחסום. אני פשוט שכחתי שהוא לא נמצא. רגע, דברנו דק סייף? אם צריך לוותר על שער תורך, אז כן, דק סייף. אני מכינה את ההתקפה. את רוצה לתקוף את הסורס וורן כשאת לא ריסטריינד? כן. אוקיי. You are... למה יש לך דיסאדוונטג'? כי ריסטריינד. כי ריסטריינד, דיסאדוונטג'. זה מצב מאפן. אז כן, you are no longer restrained. נהדר. זה לא עובד. אז critical hit, והוא קצת עמיד לנזק שאת עושה. לא עשה לו כלום? זה עשה לו, אבל הוא קצת עמיד לזה. עשה חצי. רגע. אני צריך לבדוק משהו. משהו פה לא בכך ברור לי. לא ברור לך אם זה פירסינג או שזה אמור לנון מג'יקל. כמג'יקל הנשק במקרה. קול. רגנר עדיין מפיק אור, נכון? נכון. והעמוד לא קיים. נכון. ולכן היצור הזה נמצא בהשפעה של האור. נכון. ולכן הוא חוטף את כל ה-18 פירסינג ומתנדף. יש! תראו אותי, עושה נזק וגם כשזה לא תורי. אני עדיין סבורה שאין לנו הרבה תקווה כששיר ככה, אז תעשה משהו. את יכולה לעשות את זה גם, את יודעת. אבל היית בתקפה השנייה שלך לבעוט בשיר, אולי זה יעיר אותה, אולי זה לחטוף נזק מהיר. You can do that. וגם אם זה לא יעיר אותה, זה יגום לך הנאה וסיפוק ולבעוט בשיר. You can do that. ארמור פאקטיס נגמר, את לא... טוב, רגנר. ארמור פאקטיס נגמר. כן, הוא קרא לי מראשון. הייתם מאמינים. כן, הוא הטוב בחבורה, תחשבו מה שאר הדמויות. אני לא... אני אומר לפעמים קצת אלימות בדרך לחינוך זה לא דבר רע, כל עוד זה מתון. הוא רק רוצח סדרתי, הוא הטוב בינינו. אני לא רוצח סדרתי. אבל אנחנו עוד... לא ננהל את הדיון הזה שוב, שיר. למה לא? כי... אחרת יהיה חבל על שיר. מה אנחנו יודעים על העמודים האלה הם רזיסטן לרגע? רגע, דסטני רוצה לבעוט בשיר או לא? אני מחפשת... או, הנה, ארם סטרנגס. פשוט תגלגלי סטרנגס. אני לא חושב שהיא יכולה... היא אמרה לתקוף, היא אמרה לתקוף את היצור. תגלגלי אותו ביתרון כמובן. היא גלגלה ביתרון. כן, אבל זה מפספס וזה עשה מינוס אחד נזק. זה לא עובד ככה. כן, זה מינימום של אפס. רגע, מינוס אחד נזק זה למעשה מרפא אחד. לא, זה לא. המינימום של הנזק הוא אפס. כן. אני לא מבין למה זה בעיה, אני לא מבין למה זה בעיה שאתה נותן אגרוף למישהו והוא מתרפא. כן, נגרם. זה לא קרוסיידר בשלוש וחצי. אז כן, המגף שלך מרשים כמה שהוא לא עובר את השריון של שיר גם כשהיא על הרצפה ולא זזה. איזה שריון מאפן. שריון מאפן? את בועטת כמו בחורה. לא, היא בועטת כמו מישהו עם סטרינגס 6. היא לא יכולה לבעוט. היא לא יכולה לבעוט. מה באתם לנסי לדקור אולי את שיר, אולי זה... היא גלגלה לא רע, פשוט שיר נורא משוריינת. ואין לה... היא להצליח, נראה. אין לה תוספים טובים ל-unarmed attack. לא, היא יכולה לפגוע עם 18 ומעלה. כליל. כן, מאוד פשוט. 15 אחוז. שור. מה אגנר עושה? We lost the dragon. Oh no. Oh wow, רגנר יכול לעשות דאב, יכול לעשות איזה עוד היט מגניב עם הנשק שלו.
מה איך לעשות? לא, עזוב, אני סתם מדבר, אני מסתובב עכשיו את היצורים האחרים. קלריק אווי, קלריק אווי. You קלריק like you can קלריק. כן, זהו, לא להגיד לי. קלריק as קלריק can be. Don't tell me. אוקיי, first two. Yes, yes, I am, I am. Okay, you do cleric. Thank you. זהו, רק סידרתי את זה עכשיו שהקסמים שאני רואה באחד זה מה שיש לי prepared. אז עכשיו, אני אעשה עוד פעם את זה. לצורך האפקט. העמוד, כן, העמוד הוא גם חי. אם אפשר לקרוא לו חי. אגב, כן, רגע, הנה. אהה 31 רדיאנט. למה אני לא רואה את הספירט של הוויפל שלי? הוא מאחורי העמוד. אני לא רואה אותו אפילו. כי הוא מאחורי העמוד. פיין. אוקיי, אז קודם כל זה. כן, למה הוא לא תפס את היצור כמו שאמור לתפוס? אוקיי, איך שזה מופיע לי בריבועים האדומים, זה היה אמור לתפוס את כולם כל... כן, רגע, פשוט אנשים עושים דברים ואני לא מצליח להתרכז. אנשים תפסיקו לעשות דברים. אוקיי, הוא עושה constitution save נגד 18, ונכשל וחוטף full damage ומתפזר. סוף סוף. הfull damage הוא 31. אוקיי. פגעת ביצור אחר בנוסף. פגעת ביצור אחר, נכון, בוא נגגל לו קודם. זה מה שרציתי לומר. 20 מצליח, אז רק 15. אוקיי. ו... Constitution save לעמוד הראשון, Constitution save לעמוד השני, וזהו. שניהם חוטפים את ה-15. אוקיי, נחמד. עכשיו אני אזוז רגע לכאן. אוקיי, הנה, עכשיו אני רואה את הספירטל וופן, אז... I shall talk! By the way, rules is written, אתה לא חייב לראות אותו. אבל אני... אוקיי, סבבה, אז... עוד אחד הדברים על הדפוקים שצריך לתקן. לא, למה צריך לתקן? זה נשמע לי הגיוני לחלוטין. כן. למה אני לא רואה... מישהו מסע לי טארגט גם. וופן, רמה 4, no consume, let's go! חמש שמחתי. כן, עמודים האלה קשוחים. אכן. הוא לא, הם כן. אחד ירוץ לכיוון שיר ודסטני, וזה בדיוק כל מה שהוא יכול לעשות. ואחד ירוץ לכיוון רגנר, וזה כל מה שהוא יכול לעשות. וטורבוס. אוקיי. הומנויד בו. האם אנחנו חושבים שהעמודים האלה חסינים או לא חסינים למג'יק, לרגילר אתה? There's only one way to find out. הוא חטף נזק מהאדמנטייט פיק. נעשה! אוקיי. ראינו אותם לא חוטפים מקולד וחצי מאש, זה מה שראינו. אוקיי, זה בוא נהמר, כמו שאומרים הכתבת. ואברוס מכניס את היד לכיס וזורק מטבעות כסף. Oh boy, here we go. 10 מטבעות כסף. 10 מטבעות כסף, להיות מדויק. כן. Keep the change. יפה, יפה. כמה זמן שאמרת את זה בכיס? מאז הפרק לפני האחרון. אתה... כן. ואני לא יכול... אני... מתלבט אם לעשות... לא, אני חייב לעשות את הריקוד. לכן הם לא יעשו כלום בתור הזה. למה? כשאתה מטיל אתה לא יכול להביא להם... לא, הוא צריך בונוס אקשן כדי לתת להם פקודה. רגע, הם טייני, אז לכל... לכל אחד מהם יש 20 hit points? כן. חיית רבק. אוקיי, אז הוא מייצג את כולם. אבל אתה יודע שבעיקרון זה פחות טוב, הקטע הזה של אחד מייצג את כולם.
אתה תתמודד. אוקיי. אוקיי, ועבור בונוס אקשן. אתה יכול כחלק מאותה אקשן להורות עוד להם, לא? אני גם הייתי בטוח בזה. לא, זה לא באותו אקשן, הוא חייב לבזבז בונוס אקשן על זה. פיין. היתרון זה שזה בזבוז של בונוס אקשן פעם אחת, ואז הוא לא יותר לא צריך לעשות את זה בתורות הבאים. בדיוק. אוקיי. אבל אם הוא לא מבזבז בונוס אקשן, הם לא עושים. האמת שאני רוצה שהם יהיו מאחורי העמוד, זה אפשרי? שאני אזוז, שים את זה מאחורי העמוד. 30 פיט ריחוף. זה, ו... כן, אבל פה. סוג של. כמה מובמנט יש לי? 20? לך יש 20, כן. נשב. מה אני מבין מהפרצוף הזה? רגע. Until the end of your next turn. אוקיי, אז עד סוף תורך אתה מוגבל ל-20 פיט. הפרצוף הזה גרגל אינטליג'נס. זה לא דומה לשום דבר שקראת עליו, שום דבר שראית. ה-general features אומרים לך כנראה איזשהו סוג של aberration, something out of this world. אוקיי, אני אומר את זה לשאר הקבוצה, יודע אם זה יעזור. אם היית צריך, if you have to put a pin on it. אוקיי, הוא עדיין לא, הוא כן, וימשיך להציק לכם. אז למה לא? בוא נזרוק עוד ג'בלינס. שיר ו... לא, לא תקיף את שיר. שיר על הרצפה. אז ג'בלין וג'בלין. God damn it. והוא ינוע לכאן בשביל הקצת יותר טווח. אני אוהב את זה שאתה אומר, לא נתקוף בחיסרון, אז בואו נפספס. אין לי שום בעיה עם זה. אז הוא מקבל 6-7 מומנטום. אברוס לא איבד מקס HP עדיין. נכון, זאת הבעיה. Let's take care of it. אז מכיוון שרגנר מאחורי העמוד, אני אמנע מזה, זה לא שלא יכול להגיד אותך. אבל אחד על אברוס, מחתי. יאללה, גם אחד על שיר. זה אמור להיות בלי יתרון. זה אמור להיות בלי יתרון. אז הגלגול הראשון הוא מה שנחשב בכל מקרה. אוקיי. Okay. מה שנחשב, אז... בוא ניתן לך את הקון סייב. בבקשה. אין לנו פושן, נכון? לא קנינו. לא, יש פושן שעל... רגע, אמרתי ששיר לוקחת מסנטה שיקוי או לא? לא נראה לי. אני לא זוכר. זכור לי שכן. אז חצי נקרוטיק... No, you're still unconscious. זכור לי שכן היה שיחה על זה. כן, איבדתי עוד 5 מקס אייט פוינט, אז מינוס... תן תפל בזה? כן. וגם על דסטיני אחד. אאו! אאו! זה למה לובשים אדמן טייט. הצלחה ב-DC 40 קונסנטריישן סייב. אוף! אומייגאד. בונים נזק ערן. רגע, והקונסייב. שיוריד ל-20? לא, היא הצליחה בקון סייב, ולכן... זה 20. זה מוריד לה... כן, 20. 20 מקס. אז היא לא על 1 HP. היא על 1 HP. זה מוריד לה 20 מקסימום. זה מוריד לה... עכשיו היא מינוס 13 במקסימום. טוב, אלה, את חושבת שתעברי DC 40 קונסנטריישן סייב? אני חושבת שאנחנו מתעוררים. אז אין את ה-Protection from Good and Evil. אוקיי, אז ה-Protection from Good and Evil משיר נעלם, ערן. מה שזה אומר, תגיד לנו אתה. 29 לא עובר 40. לא, 29 לא עובר 40. אוקיי. כמו שאמרתי, אני ניסיתי לא לחשוב על הדברים האלה לפני הזמן, כי זה יותר מעניין בזמן.
רגע, רגע, תן לי, תנו לי רגע לחשוב על זה. אני גם ששיר פעמיים פרון. אוקיי. הקירן שיוצאת מהאצבע שלו הוגעת בדסטיני, וה-residual self-image שלה, לפחות, לפי מה שאתם יכולים אחרים לראות פה, מתנדפת. מה מתנדף? דסטיני. דסטיני מתנדפת. שיר אנקונשס. וגם רגנר יכול, רגנר יעבור סכים לראות את שיר גם. פוף. מה רגנר עושה? זו שאלה טובה. רגנר מסתובב, מסתכל מסביב. מסתכל על קרב. הוא מבין שהקרב הזה כנראה לא יכול להיות מנוצח בלי התערבות שמימית, והוא מתפלל, הוא אומר, מורדין, אנא שמע את תפילתי ועזור לי. לא עושה את זה כבר היום? באופן עקרוני, לא. פעם אחת שעשית את זה היה נגד הערפדית, לא? כן. אתמול, נגד הערפדית אתמול. אוקיי, do it! אז הוא אומר מורדין, אנא שמע את תפילתי ועזור לי בשעת מצוקה זו, אני לא יודע איך נוכל להתגבר על, על הצרה הזאת בלי העזרה שלך. לא. No. תקשיב, אם היית אומר 100, המטרה היא 100 פחות 12, אז... שמעת את זה, רן? כן, אבל בגלל שהפיזור אחיד, אז החליט ללכת על דרך הפשוטה יותר, your level or lower. איי איי איי. זה היה האקשן שלך. Why have you forsaken me? זה הזמן לעבור אלים. ממש. שמעתי ששאר פנויה. יש את אחת מהדורגרדים שיש לו ספר שלהם. אני שמעתי ששאר לוקחת כל אחד בימים האלה, הסטנדרטים שלה יידרדרו. אני לא חושבת שתעמוד בסטנדרטים שלה, אבל אתה יכול לנסות. טוב, אני פשוט אשתמש בספירטל וויפן על העמוד כי אין לי משהו יותר טוב לעשות כרגע ואני אחטיא אותו. וזאת סוף תוכה. נכון. ואברוס נשאר בודד שגם רגנר יחד עם האור שלו. אברוס can see in the dark. היצור הזה מתקרב אל אברוס גרייט ומנסה את האמברייס שלו עליו ויחתים. ומה אברוס עושה? אמברייסים. הוא מנסה לחבק אותך אבל אתה קצת מהיר מדי בשבילו. אוקיי, שור, למה לא? תחזיר לו, לא נזרום. תחזיר לו, תחבק אותו חזרה. לא אחבק אותו חזרה. מה שזה מאכזב פה את כל הקהל שלנו, אבל אני לא אעשה את זה. מה שאני כן אעשה זה... רגע. תעשה לו ככה. בוא נזרום. הקרן עוברת דרכו. מה הטווח שזה דרך אגב? 60 פיט? אני לא עושה עליו, אני עושה על העמוד. אמרת לכוון עליו. חשבתי שזה עטק. לא, סייב. סייב. הוא מצליח. רגע, הוא אמר שהוא עשה על העמוד, אבל העמוד מצליח ב... כן, הוא מגלגל... כן, זה הגלגל שלו. העמוד יתחמק על שחר. אני אגיד בבונוס אקשן למטבעות לתקוף את העמוד, והם יפלו אחרי התור שלי. אלון, יום יבוא ותצליח לעשות נזק לעמודים. רגע, הם פועלים אחרי תורך? כן. בסוף תורו הם מתחילים לפעול. כמו שעושים רוב היצורים מזומנים. אז מה שקורה, מנקודת הבטמת של המצלמה, זה אנחנו רואים את הפקודה המנטלית של ללכת, ואז אתה רואים את כל המטבעות כזה נטענים לאחור, בזמן שאברוס כזה, כמו בסוף של אנד גיים, כזה
של Infinity War מתפזר, אנחנו רואים את כל ה את כל המטבעות גם כזה באים לתקוף ו מתפזרים על העמוד. כולכם חוזרים, מתעוררים שפוכים על הרצפה, כנראה גם לא בפוזות הכי טובות שיש. לכולכם יש, כולכם מרגישים, מרגישים מאוד שושים. ו-your hit points remain, your hit point maximum remain, ותחזירו את הפיזיקל חזרה לאיך שהוא היה. אנחנו עדיין מאבדים את המקסימום. אנחנו עדיין מאבדים את המקסימום? כן. לא. כן? כן. אוקיי. אז למשהו היה, כאילו, למשהו היה כאילו פחות. וכשאתם, כן, כבר לא unconscious, ופרון זה להחלטתכם, וכשאתם חוזרים חזרה להכרה, אתם שומעים את הצחוק ה... מרגיש כאילו עשוי מאבק. שיר, פעם הבא שאת מסתכסכת עם שדים, מסתכסכת עם שדים חלשים יותר. זה היה סך הכל עוני פשוט. או לא פשוט. זה כבר לא עוני, אני לא יודעת מה זה. אני חושב שאנחנו... טוב, אלינו איך להגיע, אבל אנחנו לא חזקים מספיק. כן. אנחנו צריכים לחקור את המבוך יותר כדי להצליח. כן, אני חושב ש... לא, אבל גם גילינו איך... צודק. אבל גילינו גם איך אני יכולה לישון לפני קרב חשוב. Circle of Protection, או Circle of Power, שלא קוראים לזה. כי זה מחזיק ל-24 שעות. זה מחזיק ל-24 שעות. איזה Circle? אז זה שעושה את ה-Protection from Good and Evil ל-24 שעות. Circle of Protection? קוראים לזה. Power? אני לא זוכח... ירחפש. זה כן? אה, לא. מדבר על מג'יק סירקל? לא. מג'יק, כן. כן, מג'יק סירקל זה הזה? לא, זה מחזיק שעה. זה, נכון, זה רק שעה? אז מה אני מתבלבל? אני מתבלבל בינו. אתה מדבר על איזה משהו של קלריקים? של... הולי גראונד? הולי גראונד יעבוד? לא נראה. רגנר? למה לא נראה לך קטן אמונה אחד? רגנר, אתה יכול לראות לשלוח את... הולו. הולו גראונד? הולו. וואלה, אולי אם נעשה אזור שהוא הולו גראונד, אנחנו נוכל ללכת לישון שם פשוט. הולו. זה לא H-O, לא זוכר איך כותבים איזה. רגע, אני אחפש את זה. הלו, H-A. H-A? כן. H-A. איזה בזבוז של לחש רמה. לא, גילה הזאת הייתה פשוט... כאילו, היא עבדה טוב בהתחלה. עד שפגעו בך, זה למה עדיף לא להפוך את עצמך אם אתה זה ששומר ריכוז. איך זורקים את הלחש הזה? קורג' אז מי הייתי הופך? כן! אני לא בטוח שזה יכול להביא לזה. תשלח רגע את זה, בוא נקרא. הנה. אני מנסה לראות איך אני שולח לכם את זה. מה אתם מנסים לשלוח? זה בהחלט פועל, זה בהחלט פועל. הלו. הלו. עושים את זה ככה. מצאתי את הלחץ, אבל אני מנסה פשוט איך להציג אותו. כן, אני גם מצאתי איך מציגים אותו. אתם יכולים ללחוץ על זה ש... כן, כזה. על מה ללחוץ? על הלינק בצ'אט. הנה, a first celestial undead can't enter the area nor they catch a charmed fighter nor possess creature within it. אז כן, זה יפעל. הבעיה היא שזה עולה 1000 גולד. בסדר, תעשה את זה בקומה 6. תעשה את זה בקומה 6, תעשה אזור שהוא הולו. זה ל-24 שעות, צריך להתחזק את זה כל הזמן. זה אם מתחזקים את זה... זהו, זה מחזיק ל-24 שעות, ומנהלות אפשר לתחזק את זה. לא, אין לזה הגדרה של פרמננט.
כן, איזה אין, שזה מוזר. זה קצת מטומטם, וצריך לסדר את זה. אז כן, זה 20, זה 1000 GP ל-24 שעות. כן, זה קאסט, לא רגע, זה קאסטינג טיים 24 שעות, זה דוריישן אנטיל דיספל. הדוריישן זה אנטיל דיספל, הקאסטינג טיים זה 24 שעות. וואלה. נכון? נכון. תגידו, זה פותח לנו את הבעיה. זה מטיל את זה. רגע, אוקיי. האם אפשר להטיל את זה בפורטבול הול? כן, זה אזור. רגע, למה זה לא כתוב שם? זה נכון, הפורטבל הול זה אפשרות נהדרת. זה אריה. כן, ואז אפשר לקחת את זה איתנו כל הזמן. כן, ושיר, ואז צריכה לשאול בפורטבל הול. אוקיי, שנייה. מטילים את זה עד רדיוס של 60 פיט לבחירתכם, אריה. או שזה יכול להיות באונד לאריה. זהו, אז אין שום בעיה שתטילו את זה בתוך הבור. Celestials and Mendels, Faithins, Undead, can't enter, can't charm, can't frighten, can't possess. Any creature charmed, frightened or possessed is no longer charmed, frightened or possessed. You can exclude as you wish. And bind an extra effect. Daylight. כן, יש לך courage, darkness, daylight, energy protection, everlasting rest, אי אפשר להפוך לאנדד שם. extra dimensional interference, אי אפשר... חברים, אנחנו הולכים לעיר. אתם כבר בעיר. שחר, אם אתה שם extra dimensional interference, זה אומר שאנחנו לא יכולים לצאת מהבור. אבל להיכנס אליו. זה הבור, וואי, זה יהיה מלכודת. אחי, בוא, תראה מה יש לי בתוך הבור, בוא. שחר, תשים על זה טונס. רגע, בעצם זה דו צדדי, לא? שחר, תשים על זה טונס, כן, זה דו צדדי. שחר, תשים על זה טונס, ואז, אתה יכול, אם אנחנו צריכים לדבר עם מישהו לא מבין אותנו, כזה מסיים להם עדיין, בוא לתוך הבור רגע. תעשו מה שאתם רוצים, אבל תזכרו שעל כל אזור יכול להיות רק הלו אחד, ועל כל הלו יכול להיות רק אפקט אחד. זה למשל, אחלה לחש, בשביל להכין את השדה קרב שאתם מביאים אליו אנשים. אני לא חושב שאנחנו נדחוף אנשים לתוך הבור, אלא אם כן ממש לא לבוא, תקשיב, אתה יכול לשים את זה קורג' ואז אם מישהו מפחד שתפקירו אותו. אוקיי, מכיוון שכבר 10 ו-20 לא, אבל זה well in the area, זה ברגע שאתה יוצא אתה חוזר להיות פרייטנד. מכיוון שכבר 10 ו-20, אז כולכם מתעוררים על הרצפה של המחסן האחורי של המגדל של גונד, ואתם רואים את הגוף העצום של סם מעליכם, עדיין מחזיק את הסוללה. זה עבד? כי אתם לא נראים כל כך טוב. לא. זה לא עבד פעם. זה כמעט עבד. אנחנו נחזור לשם אחר כך. ואני חושב שבזאת אנחנו נסיים. אתם תעשו תוכניות ותגידו מה אתם רוצים לעשות. אלה, אל תשכחי להחזיר את החיים שלך למה שהם היו לפני. אז שתי דברים שאנחנו צריכים לעשות. לא, ההיט פוינטס נשארים. אמרת שרק, חשבתי שאמרת שנשאר המקסימום. לא, אמרתי, ההיט פוינטס נשאר איך שהם, הרידקשן של המקס היט פוינטס נשאר איך שהוא. סבבה, אז אני כן על 56. אני כנראה אטיל עליו טונקס, כי זה הדבר הכי יעיל שאפשר לעשות בפורטבול הול. אנחנו לא מבינים אותך, כנס לבור. בוא לבור, אנחנו רוצים, צריכים לדבר איתך רגע. אבל איך אתה אומר לו את זה? בכוח. אנחנו באים, עושים למישהו סג'שטיין, אפשר לעשות לו סג'שטיין, אבל הוא לא מבין בשביל סג'שטיין. לא, אתה חייב לחטוף אותו, לדחוף אותו לתוך הבור, ואז תקשיב, באנו לכאן בשביל לדבר. אתה מבין את הבעיה? שור, no problem, whatever. זה הדבר הכי טוב שאפשר, אפשר לנסות לדבר בשביל סימנים. ואנחנו נחסוך מהווידאו את שאר הדיון הזה, ונגיד לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי. We'll be right back.